איך סוגרים את זה? ערב טוב לכולם. אני שמח פה להיות בהרצליה פיתוח. פעם ראשונה שאני נותן שיעור הרצאה בהרצליה פיתוח. וכשנסענו כאן על הרחוב וינגט, אז עברנו את כל הבתים פה, אז כל בית חשבתי שהוא הבית הכנסת. עד שהגענו לקדימה שהוא היה הכי קטן, אז בסוף זה הבית הכנסת. בדרך כלל, איפה שאתה הולך, הבתים קטנים, הבית כנסת ענק. פה זה הפוך, ברוך השם. אז מצאנו את הבית כנסת מקדימה, בניין קטן, ברוך השם. אבל די גדול, מבפנים גדול, ברוך השם. כבוד הרב, אם אפשר לרפואה שלמה. לרפואה של... נינה בת אילנה. נינה? נינה בת אילנה. ולבנים זכרים לגיא בן ציונה. ולבנים זכרים לגיא בן ציונה. ולעילוי נשמת שרה בת רבקה. טוב, בואו נתקדם. לא, לא, מבחינתי אתם יכולים לשבת שם. כן, שתוכלו לראות, כן, אין בעיה. אתם שומעים? אז עכשיו ככה. אנחנו, אני רואה שיש כאן כמה צרפתים ש... איך אומרים? ראו את הנולד. הם באו כבר לארץ הקודש. האמת, בן אדם צריך לשאוף לבוא לארץ הקודש גם כשטוב לו בגלות. גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה פתיחותית, גם מקום שאין סכנה, הוא צריך לשאוף לבוא לארץ הקודש, כי זה מצווה לשבת בארץ הקודש. אבל תשאלו, בכל זאת יש כל כך הרבה יהודים והרבה צדיקים גרים בעולם, אז למה הם לא באים לארץ הקודש? אז התשובה לכך היא, שיש דבר שהוא מדרגה מעל ארץ הקודש. מה הוא? קרבה לקדוש ברוך הוא. שאדם קרוב לבוראו, זה דבר יותר חשוב מלהיות בארץ הקודש ולא להיות קרוב לבוראו. אני אסביר. שיש דילמה, למשל, אדם לא יודע איפה לגור. מתלבט בארץ, חוץ לארץ, אירופה ואמריקה. מקום ששם הוא מתקרב הכי הרבה לקדוש ברוך הוא, שם הוא חייב לגור. איפה ששם יש לו קהילה והילדים שלו בתלמודי תורה ויש לו שלום בית ויישוב הדד ופרנסה וקהילה טובה ורב טוב ושיעורים ושם הוא מצליח, הוא רואה שהוא מתקדם מבחינה דתית, שם הוא צריך לגור. אם זה בארץ הקודש, אז הרווחת. גם אתה מתקרב להשם, גם אתה גר בארץ הקודש, שתי מצוות. אבל אם אתה מגיע לארץ הקודש ואתה הולך אחורה, אז מה הרווחת בזה? ודאי שעדיף להשם שתגור באמריקה ותהיה צדיק, מאשר שתגור כאן ותהיה רשע, כן? זה פשוט. אז השאלה, בן אדם צריך לשאוף להגיע לארץ הקודש, אבל לקהילה המתאימה. יש הרבה אנשים חוזרים בתשובה, אבל המקום שהם גרים בו לא מתאים להם. אין שם תורה, אין במקום הזה יראת שמיים. איך אמר אברהם אבינו כשבאו למצרים, הוא אמר לאשתו פרעה, תגיד לי שאת אחותי, שלא ידעו שאת אשתי. למה? כי הוא אמר, אין יראת אלוקים במקום הזה והרגוני. אלה השטופי זימה המצרים שהיו שם, אין להם יראת שמיים. מה הם? עוד שעה יהרגו אותי בשבילך. מה הפירוש? אם ידעו שאת אישה נשואה, אז איך ייקחו אותך? צריכים להרוג את בעלך קודם. לא ייקחו אישה נשואה, כן? אז קודם כל יבאימו איזה תאונה, איזה סוס ירוץ, פתאום משכו אותו ימינה, יפגע בו, יהרוג אותו, ויגיד, אוי, הנה יש אלמנה יפהפייה, קוראים לה שרה, יהודיה, טוב מאוד, התלבשו עליה. אז אברהם ידע יהרגו אותו. אני תמיד אומר, אנחנו לומדים, חז"ל לומדים מהמעשה הזה בתורה, שמקום שאין יראת אלוקים, אתה יכול לצפות שיהרגו אותך, אתה יכול לצפות הכל, אין לך מה להתפלא. אני אומר, אפשר גם ללמוד הפוך. מה אפשר ללמוד הפוך? שאפילו המצרים שהיו שטופי זימה והיו עובדי אלילים, מה יכול להיות יותר גרוע? גם שטוף זימה, גם עובד אלילים. מה יכול להיות יותר גרוע מזה? אפילו המצרים האלו שהיו אומה שפלה, משתחווים לכבשים, עד כדי כך, לא היגעו באישה נשואה. שומעים איזה, אפילו להם היה קו אדום לרוצחים, רוצחים כן, שטופי זימה כן, עובדי אלילים כן, גנבים כן, הכל היה בהם. דבר אחד, לא ייגעו באישה נשואה.
אם יודעים שבעלה חי, מה יעשו? קודם כל יארגו אותו כדי שהיא תהיה מותרת להם. הבנתם את האבסורד פה? ופה אצלנו, לצערנו הרב, אתה שומע מקרים שהם ירחם עלינו, מה עושים? כי אנשים לא מבינים מה זה, חושבים שזה סתם, זה חבר וחברה, נפרדו לעת עתה. בסדר, זה לא נורא. לא מבינים שהנשמות קשורות וזה ברית בשמיים, ועד שהוא לא נתן לה, כתוב ונתן לה גט קריטות, ספר קריטות. גט, מה זה גט? גט זה השתי האותיות היחידות בתורה שלא מופיעות אחת ליד השנייה. אין באף מקום ג' וט' אחרי זה. האותיות האלה הן ברוגז, זה אותיות של פירוד. נתן לה גט, גט ספר קריטות, בתורה כתוב ספר קריטות. גט, בגט שכותבים לא עלינו, שלא תזדקקו לזה אף פעם, יש 12 שורות. זה גט, ג' זה 3, ט' זה 9, 12 שורות יש במסמך. וכותבים אותו, ואז ברגע שהוא העביר את זה מידו לידה, התנתקו הנשמות בשמיים. איך שהיא קיבלה את זה, נהיה נתק בין הנשמות. אפילו 10 שנים הם לא חיים ביחד. 10 שנים. חלל, שכחו אחד מהשני, אבל עדיין היא לא קיבלה את הגט, הנשמות שלהם קשורות זו בזה. אני, היה לי איזה ידיד אחד, שהיה נשוי לאיזה אישה, אמרתי לו, תראה, אני שמעתי שמועות בעיר שאשתך לא עלינו מזנה ועוברת במקומות ועושה בושות. למה אתה צריך את הבושות האלה? למה אתה לא מתגרש? בכל דבר, יש סוף בחיים, אין מה לעשות. אומר לי, לא, זה לשון הרע, אל תאמין, סיפורים, כל מיני, ניסה להציל את הכבוד שלו. אמרתי לו, תשמע, זה כבר יותר ממקור אחד, זה כבר הגיע אל אוזניים מכמה מקומות. אז אמר לי, תשמע, זה, אני לא יכול, אני אוהב אותה, אני קשה לי. אמרתי לו, אל תדאג, הקדוש ברוך הוא ישלח לך אישה כשרה. זאת היא לא אישה כשרה, ישלח לך אישה כשרה במקומה. אני אתחיל בגילי, אמרתי לו, תשמע, תפחד. אני אקח אותך לבית דין, תעשה כמו שצריך, תתגרש, ותראה שהשם ישלח לך אישה, וגם זאת היא הייתה מאוד יפה כזאת, מרשימה, אז הוא פוחד לאבד אותה. אז אני אמרתי לו, לא תפחד, ישלחו לך אחת יותר יפה ממנה. אז הוא צחק עליי. אמר, איפה ימצאו לי אחת יפה יותר ממנה? היא נראית ככה, דוגמנית וזה. אמרתי לו, הקדוש ברוך הוא, רק תעשה לשם שמיים, תגיד שאתה מתגרש כדי למנוע את הבושות שאשת איש הולכת ועושה עבירות כאלה כמו שהיא עושה, לפחות מהמצב הזה ננצל. איך שלקחתי אותו בכוח לבית דין, נתן לה את הגט, אחרי חודש הכיר אחת, הרבה יותר יפה. וגם יותר גבוהה, וזאת היא כבר ענקית כזאת, היום יותר גבוהה. אמרתי לו, תראה, לא רק יותר יפה, גם יותר גבוהה, זה בכלל לא האמנת. ואז היית צדיקה, מה זה בחורה צדיקה, בכלל שמיים וארץ. צדיקה, אישה תומכת, אישה אוהבת, בעלת מידות טובות, שמעה הרצאות, התחזקה. בקיצור, אמרתי לו, אתה רואה, עד שאתה לא מתנתק מהנשמה ההיא, אתה לא יכול לקבל משהו טוב. איך שחתכת, מיד השם שלח לך משהו חדש. יש הרבה, הם לא מבינים את זה, הם חושבים שזה צחוק. טוב, בואו ניכנס לעניין אחר, זה על הדרך אמרנו. אני מעדיף שאתם תשאלו אותי שאלות. למה? כי יש כאן כל מיני סוגי קהל. אנשים, גברים, כל מיני רמות. ככה אני אדע על מה לדבר. כי אם אני אדבר בנושא אחד, האחרים ישתעממו. אני אדבר בנושא שני, האחרים ישתעממו. אז עדיף לדבר בדברים שכולם פה יהיה להם עניין. יש לכם איזה נושא מוגדר שאתם רוצים לשאול עליו? משהו לדבר עליו או ש... אפשר משהו מעניין, סיאנסים, דברים כאלה. סיאנסים. טוב, זה, לגיל שלך זה מעניין, לגיל שלנו זה כבר... יש כאן דיסק חיים אחר המוות, שם יש לך הכל, סיאנסים, DVD. שם יש לך הוכחות, סיאנסים, כל מה שאתה רוצה. יש לכם איזה משהו מוגדר או שאני ימציא לכם נושא, כן? שאלה, כן. משהו שם הייתה רואה בהרצאה אחרת, לגבי המגן דוד, כן, הסמל. כן. הרב במיוחד בעירון הדברות. כן. יש הצעה של הרב זמיר כהן, הצעה שלמה, אז הרב בטוח מכיר אותה. אני אגיד לך, אני אספר לך סיפור מצחיק. אני הייתי עם הרב זמיר כהן, אנחנו הרבה עושים באמריקה פעילות ביחד. היינו בלוס אנג'לס, נוסעים במכונית, ואני בדיוק אומר לו בדרך שהמגן דוד זה לא סמל יהודי, זה נכנס ליהדות ממקום אחר, ואני לא יודע שעכשיו הדרשה שהוא צריך לתת זה על המגן דוד. משמיים גלגלו שחמש דקות לפני שהוא עומד להתחיל את הדרשה, והוא מכין את הניירות שלו ואת המחשב,
בלוס אנג'לס, ואני בדיוק אומר לו שהמגן דוד זה לא סמל יהודי, ומתחיל לדבר איתו על זה, ופתאום אני שומע אותו עולה על הבמה ומתחיל לדבר על המגן דוד עם שקופיות. הבנת? בסדר, יש על זה ויכוחים. אני אומר בחשבון פשוט מאוד, כל דבר שהוא יהודי קדום מוזכר בתלמוד. תלמוד נכנס לפני 2000 שנה, כל הדברים החשובים ביהדות מוזכרים בתלמוד. דבר שאין לו שום מקור בתלמוד, חז"ל לא הזכירו מילה עליו, משמע הם לא ידעו עליו. אם הם היו יודעים עליו, מה כזה דבר חשוב, סמל של היהדות, מגן דוד, ועוד אומרים שזה היה על המגן של דוד המלך, אומרים כל מיני דברים, מה לא יגידו איזה מילה אחת בתלמוד? המקור הראשון לזה זה לפני 300 שנה, עד אז לא מדברים על זה כלום. לא רמב״ם, לא גמרא, לא בזוהר, לא באף מקום. זה אומר דרשני. לא נשמע שזה משהו שהוא באמת מקור קדום. כי אם באמת דבר כזה, אז באמת, תראה, אצל הנוצרים, הסימן שלהם זה הצלב של יושקה. אז מאז שיושקה, עוד, איך אומרים, הדם שלו עוד לא הפסיק לנזול, כבר הצלב היה אצלה משהו חשוב. אז מה? מה, נזכרו עכשיו אחרי 2000 שנה שפתאום הצלב יהיה אצלם משהו חשוב? זה לא נשמע הגיוני. אם זה הסמל שלך, זה כבר דבר שמתחילת הדת צריכים לדבר עליו. אלא אם כן, מישהו איכשהו הכניס את זה לתוך הזה. אבל אני אגיד לך מה, יש במגן דוד הזה, יש בזה סודות, זה פשוט. ראיתם, כל האלף בית יש בפנים. זה ההרצאה של הרב זמיר, הוא מראה את כל האותיות בתוך האלף בית. זאת אומרת, המגן דוד זה לא עניין של מה בכך, יש בזה עניינים. רק אני אמרתי בהרצאה, אם זה באמת סמל יהודי קדום, זו השאלה. לא מצאנו לזה מקור מוסמך. אם אתם יש לכם, אני אשמח לקבל. עוד שאלות בינתיים או... תיקון הבריס. שובבים. טוב, אנחנו עכשיו נכנסנו שמתחיל ספר שמות, מתחילה תקופת השובבים. שובו בנים שובבים. שובבים, זאת אומרת, זו תקופה שבו הגברים עושים עבירות ו... שופכים זרע לבטלה, ולכן הימים האלה יש אנשים שצמים בהם ימי שני וחמישי כדי להתגבר על האבון הזה של משחית זרעו לבטלה. עכשיו, מה כל כך חמור באבון הזה? הזוהר אומר שבן אדם נפטר, אתם יודעים, בירושלים לא נותנים לגברים להיכנס לבית הקברות אחרי האבות. זה מנהג ירושלים. למה? כי אומרים, אין כזה דבר כמעט למצוא גבר שלא שפך זרע לבטלה. או שעשה עבירות מין, או זרע לבטלה. זאת אומרת, יוצא שביום מותו יש הרבה מלאכי חבלה שנבראו מהזרעונים האלה שלא לפי קדושה. כיוון שלא היה עם אשתו בזמן שהיא מותרת לפי ההלכה. זאת אומרת, הזרע הזה התבזבז. ממילא מהזרעונים האלה מיוצרים מלאכי חבלה. והמלאכי חבלה האלה מחכים לו ליום הדין. מה יום הדין? שהוא נפטר. כתוב, כי לא איראני האדם וחי, יש פסוק. אדם לא יכול לראות אותי ולהישאר בחיים. הקדושה שלי היא כל כך גבוהה, שאדם בשר ואדם לא יכול לעמוד בזה. אבל במותם, ככה כתוב, במותם כולם רואים. זה זוהר פרשת ויחי. כתוב שמה, במותם. כל בן אדם שנפטר, מיד מבין מי זה הקדוש ברוך הוא. דרך אגב, אלה שנפטרו מוות קליני, כולם מספרים את אותו סיפור, בדיוק כמו שכתוב בזוהר, שהנשמה רואה אור גדול, אור גדול, כתוב בזוהר, הנשמה נכנסת במערה, ואחר כך היא רואה אור גדול, אור גדול מאוד, והאור הזה, מתוך תשוקתה אל האור, הנשמה יוצאת ומשאירה את הגוף, וככה האדם נפטר, ככה כתוב מפורש. כתוב גם בזוהר שהוא רואה את קרוביו, אדם רואה את קרוביו, יש איזה מקרה... שאיזו ילדה גויה נפטרה, ואחרי כמה, נגיד, 20-30 דקות היא חזרה לחיים. מוות קליני. ואיך שהיא חזרה לחיים, היא שאלה את ההורים שלה, מי זה הילד הזה? הוא אומר שהוא אח שלי. הוא ראיתי אותו, הוא בא אליי, הוא אמר לי, אני אח שלך. אני לא ראיתי שיש לי אח. אז ההורים שלה התחילו לבכות. מה מתברר? שלפני שהיא נולדה, היה להם ילד ומת. לפני שהיא נולדה. וכשהיא נולדה לא אמרו לה שהיה לה אח, כדי לא לצייר אותה, לא רצו שתדע. אז ממילא האישה, הילדה הזאת, שהגיעה לשמיים, בא אליה הילד הזה ואמר לה שהוא אח שלו. זאת אומרת, רואים, הנשמה של הגוי הזה, היא נמצאת באיזשהו מקום.
היא באה לדבר, יש קשר בין הנשמות, רואים, רואים, וכל הדברים האלה כתובים בזוהר, בגמרא, במקובלים, ביהדות כבר הכל היה ידוע מראש. היום עולם המדע לאט לאט מגלה את זה בשלושים שנה האחרונות, פתאום היום, לפני 30 שנה, מי שהיה פרפסיכולוג ודיבר על חיים אחר המוות או גלגולי נשמות, צחקו עליו. היום פרפסיכולוג שלא מאמין בגלגולי נשמות ולא מבין את זה, צוחקים עליו. תהפכו היוצרות. היום כל מדען מכובד שמתעסק בדברים האלה, הוא כבר יודע, זה כבר הוכח מדעית, שהנשמה יוצאת מהגוף, היא נכנסת במנהרה, והיא רואה אור, ובאים הקרובים, והוא רואה את כל חייו. כל הדברים שהם מספרים בכל התרבויות, בכל השפות, בכל העולם, רואים את זה, מפורש. וכל הדברים האלה, למזלנו, כבר כתובים ביהדות מימי קדם. ככה, דרך אגב, הרבה אנשים חזרו בתשובה מהסרט הזה, חיים אחר המוות. למה? כי כשהם רואים מה העולם המדע גילה בשנים האחרונות, והם רואים המון אנשים שמתים מוות קליני וחוזרים לחיים, ומתארים מה שעבר עליהם, ובסוף הם רואים שזה כתוב בזוהר מלפני 2000 שנה, איך הם לא התפעלו? איך הספר מלפני 2000 שנה, או גמרא מלפני 2000 שנה, הגמרא אומרת, אמר רב שמואל, אמר רב לרב שמואל בר שילת, כשאני אפטר, תעשה לי הספד גדול בישיבה, שאני אהיה מעליכם, ואני אשמע את כל מה שאתה אומר עליי. זה גמרא מפורשת, מסכת שבת, עמוד קופנון ב', שם כתוב ככה, זאת אומרת, כל מה שאומרים בפני המת, הוא שומע. עד מתי הוא שומע? את עיקר העניינים הוא שומע עד שמחסים את הגופה בחול. כל עוד הגופה לא מחוסה, הוא שומע הכל. איך הוא שומע? אין לו רוח, אין לו דופק, אין לו כלום, המוח לא עובד, טמפרטורה של הגוף כבר התקררה, תיקח סיגריה, תשרוף אותו, הוא לא מרגיש כלום. איך הוא יכול עוד לשמוע? האוזניים לא מתפקדות, המוח לא מתפקד, המערכות לא עובדות, אלא הנשמה שומעת, היא מנותקת מהגוף. אז כשאומרים הוא שומע, הכוונה הנשמה שיצאה מהגוף, היא שומעת ורואה הכל. עד מתי הוא שומע? עד מתי יש לו רשות לעמוד שם? עד שמחסים את הגופה. כשמחסים את הגופה, מתחילים לעלות את הנשמה שלו למעלה. והגמרא אומרת, ויש אומרים, עד שיתקלה הגוף כולו באפר, 11 חודש. זאת אומרת, היום הייתי בהשכרה של הדוד שלי 11 חודש. ב-11 חודש הולכים לבית הקברות, ואז חוזרים בעוד חודש וסוגרים את השנה של הפטירה. למה ב-11 חודש עושים הזכרה? הרי כתוב שנה, משפט שנה בשמיים. למה צריך ב-11 חודש? כי כתוב בגמרא משפט רשעים י"ב חודש. משפט רשעים. ואנחנו לא רוצים להודות שהקרוב שלנו שנפטר, שאנחנו מתאבלים עליו, שהוא רשע. אם נמתין שנה, כאילו שאנחנו מודים שהוא רשע. לכן מה עושים? ב-11 חודש מפסיקים, עושים אזכרה, מפסיקים להגיד שבוע קדיש, ואז אומרים עוד 3 שבועות וגומרים את השנה. מה הסוד הזה של הקדיש שאומרים על הנפטרים? רוב האנשים בארץ מסכנים, שנפטרים עם הילדים שלהם חילונים, מבית ספר חילוני, הם בכלל לא יודעים להגיד קדיש. ואם הם מנסים לקרוא, הם לא יודעים לקרוא. כל מילה הם טועים. אני שמעתי את הבן של רבין, הוא מנסה לקרוא קדיש. לא הייתה מילה שהוא לא טעה בה לפחות פעמיים. הם לא שמעו את המילה הזאת, זה בארמית, קשה להם לקרוא. הם לא רגילים. אז ממילא, לא רק שהקדיש שלו לא נכון, אלא הוא משבש שם את כל המילים. אז מה זה הסוד הזה של הקדיש? אז אני אגלה לכם את הסוד הזה של הקדיש. יש בעולם 4 קטגוריות. אפשר לחלק את העולם ל4 מחלקות. יש את הקדוש ברוך הוא, יש את העולם, יש את האדם, ויש את תכלית החיים. מה תכלית הבריאה? למה הבורא ברא את כל זה? מה תכלית הבריאה? עכשיו, הקדוש ברוך הוא זה הבוס, הוא ברא... אז הקדיש מתחיל, התגדל והתקדש מרבה. מדברים על הקדוש ברוך הוא, שהתגדל שמו. מיד כולם עונים אמן. מה זה האמן הזה? מחלקים בין הקטגוריה הראשונה לקטגוריה השנייה. אחרי שכולם ענו אמן, מתחילה הקטגוריה השנייה. מה היא? מה היא? אלא זה בעלמא דברא כרעותיה, בעולם שברא כרצונו. אז עכשיו מדברים על העולם.
כן? מדברים על העולם. אז כולם עונים אמן. אחר כך אומרים, בחייכון וביומכון. בחיים שלכם, בחיים שלהם, בחיים של כל בני ישראל. מדברים על בני האדם. וכולם עונים אמן, ואז תכלית החיים. כולם צועקים ביחד, יהא, שמר, רבה, מברך. מה תכלית העולם? שיתקדש שמו של הבורא. לקדש שם שמיים, קידוש השם. שואלים אותך, מה התכלית שלי? אני יהודי בעולם. למה נבראתי? לאכול? אם הייתי נברא לאכול, הייתי שימפנזה. מה אני צריך להיות בן אדם? שימפנזה גם נהנה מאוכל. גם כלב, ראיתם את הכלב, איך הוא זולל, איך הוא טורף את העצמות? תן לו עכשיו אוכל, תראה איך הוא מקשקש בזנב. חגיגה, ראיתם שמביאים את האוכל לסוסים, איזה רעש שהם עושים? ראית אריה רעב שאתה זורק לו חתיכה, איך הוא שואג, אריה ישאג, מי לא יירא? רועדים, הדם שלך קופה, שהחיות רואות אוכל, הן מסתערות בשיא התשוקה, כמו בחתונות. אני תמיד אומר, איך שמביאים את הדיזרט, את הכינוח, בחתונות, כמו מגנט, כל האנשים נשאבים לצד אחד. עוגות, כל מיני עוגות מרוקאיות, דבש, אני יודע, קצפות, פירות, מה, אנחנו נוותר על זה? אז מציאות שאנשים נמשכים לזה, זה תאווה. אז אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה שתהנה מאוכל, היה עושה אותך קוף או כלב. מה התכלית של העולם? אם התכלית של העולם לעשות כסף, כל העולם היה עשיר. למה יש כל כך הרבה עניים בעולם? פרסמו פה לפני חודש ש-80% פה במדינה באוברדרפט. שמעתם את הפרסום הזה או לא? 80% באוברדרפט. עכשיו אמר לי בדרך שיש כאן מציאות עכשיו, שעכשיו בצבא הקצינים שבודקים את הנוער הם בדילמה רצינית. הנוער של היום זה לא מה שהיה לפני 10 שנים. זה נוער אחר לגמרי, הצבא בסכנה תהומית. למה? אנשים אין להם בכלל שום ערך לחיים, כלומר החיים שלהם זה רק אינטרנט וצעצועים, ואין להם שום, לא מבינים מה זה החיים, מיואשים כבר מראש. יש עכשיו מגפה, מגיעים לגיל 25, חוזרים לבית של ההורים. תיאשים מהחיים אנשים, אומרים, אין טעם לעבוד, מה אני ארוויח? 10,000 שקלים, 20,000 שקלים, בחיים אני לא אגיע לדירה. מחירי הדירות הוכפלו. בן אדם לא יכול להגיע לדירה, אומר, מה, אני כל החיים שלי אעבוד כאן במדינה כמו עבד, אף פעם לא תהיה לי דירה, אלא אם כן יש לו הורים עשירים, בסדר. אבל אם אין לו הורים שיכולים לקנות לו דירה, איזה סיכוי יש לו לקנות דירה? בגיל 70 סוף סוף הוא קנה שירותים. זה מזכיר לי שאיזה קמצן אחד, הוא יש לו כסף לקמצן, יש לו מיני מרקט. הקמצן הזה הוא בא לשטחן, אומר לו, אני כבר בן 30 ואין לי קלה. כמה זמן? למה אתה לא מוצא לי קלה? אומר לו השטחן, תסלח לי אדוני, אבל יצאה פה שמועה בעיר שאתה קמצן מאוד, אתה פוחד ללכת לשירותים שלא תצטרך לאכול שוב. אומר לו, תשמע, אני אמנם קמצן, אבל מה הבעיה? אני לא מבין. אז אני חוסך את הכסף. אמר לו, איזה אישה תרצה להיות עם בעל קמצן? יש לך מחלה יותר גדולה מזה? אמר לו, אז מה הבעיה? יהיה בטוח שיש אישה שתסכים. הוא אומר לו, תשמע, אפילו דירה אין לך. איפה אתה גר? עם ההורים שלך? מה, אישה תסכים לבוא לגור אצל אבא ואמא שלך? תמצא מקום, תמקח דירה. הוא ראה שאין לו ברירה, הוא חייב להתחתן. הוא בא, ראה בעיתון מודעה זוג זקנים, מזכירים חדר. חדר, אצלם בבית. הוא בא לזקנים, אומר כמה החדר, אומרים לו $350 בחודש. אומר, כל כך הרבה? מה קרה? אומר, וזה כולל השירותים? אומרים, כן, כולל השירותים. אומר, אני יש לי רעיון. אני יכול רק לסחור את השירותים ב-$50 לחודש? אז הזקנים אומרים לו, מה תעשה עם השירותים? אומרים, מה אכפת לכם? החדר הזה כבר שנה בשוק. אף אחד לא סוחר. אני אסחור את השירותים. אמרו, מסתכלים הזקנים אחד על השני, אמרו, בסדר, אתה רוצה לסחור את השירותים? סחור את השירותים, תן $50 מקדמה, תן חודש אחד סקיוריטי, בסדר. נתן להם $100, לקח את השירותים. מה עושה? ביום הראשון הוא מגיע לשירותים, הביא עכבר מת. תקע מסמר בתוך השירותים עם הזנב של העכבר, קשר אותו על המסמר, והלך, חזר לחנות שלו.
לאט לאט הזוג זקנים הזה, כל פעם שמתקרבים לחדר, אומרים יש שם ריח לא טוב, משהו שם לא בסדר. ככה, כל פעם מתחזק הריח, עוד יותר ועוד יותר, לאט לאט הם נסוגו לסלון, נסוגו למטבח, נסוגו כבר למרפסת, כבר לא יכולים לישון. אז הבעל ככה בא, דופק לו בדלת, בום, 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 בום. אז הקמצן הוא בתוך השירותים, אומר לו כן, אומר לו מה עשית? אומר לו, מה זה עניינך? זה שלי, אני שכרתי את החדר, אבל אנחנו לא יכולים לנשום. בסוף, הזקנים ברחו מהבית, הלכו לבת שלהם. איך שככה הוא ברחו, הוא הוציא את העכבר, זרק אותו, עברר את הבית, מטלפן לשטחן, יש לי דירה, בית יפה בהרצליה, תבוא, בריכה, הכל מוכן. תביא את הכלה. עכשיו, זה המשל, מה הנמשל? ככה העצר הרע. כתוב בעצר הרע, לפתח חטאת רובץ. לעצר הרע, גמרא אומרת, יש שבע שמות. אחד מהשמות זה חטאת. לפתח חטאת רובץ. העצר הרע רובץ, מחכה שתפתח. ראיתם, אתם מכירים את הכלבים שעומדים ליד הדלת, מחכים, נו, איך שזה נפתח? מיד הם מסתננים פנימה. שעות, סבלנות יש לו, עומד בשמירה. איך שנפתחה הדלת, איזה אורח בא, אני יודע מה, פתחו רגע את הדלת, הוא מיד מסתנן פנימה. ככה היצר הרע. פתחת לו פתח, נכנס פנימה. עכשיו שהוא כבר בפנים, כל יום הוא כובש לך איבר חדש בגוף. עד שמעביר אותך לגמרי על דתך. אנשים שמתחילים לדרדר, שים לב, היום הם דרדרו אחוז, מחר עוד אחוז, מחרתיים עוד אחוז, אתה בא אחרי חודשיים, שלושה, אתה לא מזהה אותו. מה, זה אתה שהיית איתי בישיבה? איך נהיית ככה? כל יום הוא קצת, קצת, קצת. אדם שמקריח, הוא לא רואה הבדל בין היום לאתמול. יש קצת צערות בקיאור. הוא מסתכל במראה, אומר, אני נראה בסדר בינתיים. למחרת, גם כן קצת צערות בקיאור. נראה אותו דבר כמו אתמול. למחרת, נראה אותו דבר כמו אתמול. כל הזמן נראה אותו דבר. אבל באים אחרי שנתיים, הלך הסערות. זאת אומרת, ההידרדרות היא, איך אומרים באנגלית? Slowly but surely. זה באופן יציב. כל הזמן הוא מדרדר את אותו דבר הפוך. ברגע שאדם נדלקה בו אש האמת, והוא רוצה עכשיו, מה אני עושה פה? מה התכלית שלי? למה הבורא שם אותי? בן אדם צריך לדעת, הבורא עולם לא נותן לך כלים בחינם סתם שתתנהג כמו קוף. אם היה רוצה שתהיה קוף, היה עושה אותך קוף. קוף חי בשדה, ביער, בג'ונגל, טוב לו, חי, מה, על העצים, מאושר, אין לו, לא צריך תנועה, איילון שעתיים כל בוקר להגיע לעבודה, אין לו את כל זה, לא צריך 40 שנה לקנות בית, משכנתה, לא, אין לו את כל הדברים האלה, לקוף. הקדוש ברוך הוא שם אותך פה בעולם, נתן לך כלים, נתן לך שכל, נתן לך בחירה. מה התפקיד שלך פה? לשבת ולהסתכל בטלוויזיה כל היום? לשבת בחוף הים, לאכול, לזלול, כל יום להחליף בגדים. מה התחליף שלך? מה התחליף? מה? מישהו יכול להגיד לי מה התחליף שלו? של מה אני בעולם פה? תשאל אותי, צריכים להתחתן ולהביא ילדים. גם בעלי חיים מתחתנים ומביאים ילדים, בלי חתונה. מכירים בשדה, הקופיפה עשתה ככה, הגורילה עשה ככה, והנה, יש להם ילדים אחרי שעתיים. מה צריך? צריך להביא רב, קידושין, כתובה, מה צריך את כל זה? קוף וקופי, קופית, איך אומרים קופית? מקווה, קופה, קופה, קוף וקופה, התאהבו ביער, יש להם שימפנזות קטנים, נגמר הסיפור, מה? מה צריך? אין לו דאגות, ראיתם פעם קוף עם שיער לבן? תראו כמה שיער לבן אני יש לי. הקוף אין לו שום שיער לבן, ראיתם קוף קרח פעם? ראיתם קוף שצריך פרוזה, כדורים נגד דיכאון? אחד באמריקה, ב-2008, התמוטט הנדלן. הכל התחיל ליפול, אנשים שהיה להם נדלן, התחילו להיכנס להיסטריה. אז אחד אמר לי, תשמע, אני בנדלן, רק מפסיד. לא מרוויחים כלום, רק מפסידים. בחנויות גם כן, כולם פושטים רגל. יהלומים זה לא מה שהיה. אני לא יודע במה להשקיע, יש לי קצת כסף, במה להשקיע? אמרתי לו, תקנה מניות של כדורים נגד דיכאון.
מניות של חברות שמוכרות כדורים נגד דיכאון. אמר לי למה? אמרתי לו פשוט מאוד. באמריקה, האמריקאי הממוצע מכור לחומר. מכור לחומר, האמריקאי הממוצע. ברגע שלקחת ממנו את עולם החומר, שומעים? לקחת לו את החיים. חוץ מכסף ותענוגות ותאוות, אין לו כלום בחיים. לקחת ממנו את הכסף ואת היכטה ואת הסירה ואת הג'טסקי והמכונית היפה שהייתה לו, אין לו חיים, הוא לא רוצה לחיות. ממילא אין לו כבר חשק לעבוד, כבר לא אכפת לו מהנישואים, לא אכפת לו מהילדים שלו, מיואש. הוא הולך לפסיכולוג, מה הוא נותן לו? מעביר אותו לפסיכיאטר ושולח אותו לקחת פרוזק. אז הוא שמע בקולי. תוך שנה המניות קפצו פי שתיים. הרוויח יותר ממה שהרוויח בשש שנים בנדלן, בהתרופות של הדיכאון. למה? אנשים מדיכאים בדיכאון. אבל בן אדם שהוא בן תורה, שהוא מבין מה תכלית החיים, יש לו כסף, הוא שמח, אין לו כסף, הוא גם שמח. אמנם יש לו קשיים, אמנם יש לו לחצים, בסדר, אבל הוא יש לו ביטחון, אמונה, הוא יודע, יש בוס לעולם, הכל לפי התוכנית. ככה הבורא רוצה כרגע. אני עושה את שלי, אני תפקידי לא לגנוב, לא לרמות, לא לשקר, לא לנצל אנשים. תפקידי לא להיות עצלן, תפקידי להשקיע, תפקידי להיות ירא שמיים, תפקידי ללמוד תורה, תפקידי להתפלל, תפקידי להיות אדם הגון, תפקידי שיהיה לי דרך ארץ, שאף בן אדם לא יגאל ממני, תמיד להיות נקי ומסודר, לא פירורים שזה לחמים בזקן, או רוטבים, או אני יודע מה, או שבוע לא התקלח, והשיער שלו כבר אפשר להוציא שמן ניצר מהשיער שלו, כי הוא לא מתקלח ולא מלבוש. בן אדם חרדי, הוא צריך להיות שיא הכלילות השלמות, שיא השלמות. כשאדם יסתכל עליו, יגיד, איזה אישיות. לבוש תמיד בקפידה, תמיד נקי, תמיד מדבר בדרך ארץ. לא מתנפל על אף בן אדם, יש לו סבלנות, לא מצפצף כמו משוגע בכבישים. זאת אומרת, שיהה, כמו שהרמב״ם כותב, שיהה שם שמיים מתאהב על ידך. שרואים איך אתה, החילונים מסביבך אומרים, אתה יודע מה? דתי כמוך לא מפריע לי להיות. אתה נורמלי. אם אפשר להיות דתי ככה, אין לי בעיה. אם אתה מגיע למצב הזה, הנה הרווחת. גם אתה שומר מצוות, וגם החילוני, שבדרך כלל לא כל כך מת על חרדים, בדרך כלל מהשטיפת מוח שפה בתקשורת, פתאום אומר לך, אני דווקא אתה מודה לחיקוי בשבילי. מצאת חן בעיניי. נהנה להקשיב לך, נהנה לראות אותך, נהנה לראות לך, אתה מתנהג. מה, מתאים לי ככה להיות. אני זוכר פעם אחת, איזה אחד, אח של גיסי. אח של גיסי. אז אח של גיסי בא עם איזה שני קרבים, הם שלושתם קומנדו כאלה, אחד צנחן, ההוא גולני, ההוא גבעתי. באו אליי לאמריקה, והם הסכימו לבוא לשבת. עכשיו שלושתם חילונים. אבל רצו, אמרו, יאללה, נלך אליו לשבת. הסכימו לבוא, באו אליי. אז במוצאי שבת, האח של גיסי התקשר לאימא שלו. הוא מתקשר אליה, והוא מספר לה איזה יופי היה, וזה, אז היא אמרה לו, יופי, אני שמחה שאתה מתקרב לדעת, אבל תהיה דתי כמו יוסי. לא תהיה איזה, תהיה נורמלי, תהיה כמוהו, שלא תהיה יותר מדי קיצוני. אז הוא אמר לה, מה את מתכוונת? הוא הכי קיצוני מכולם. זה מקום פה, כולם דתיים, חרדים. כי היא שופט לפי המראה החיצוני. הבנת את זה, נזכרתי בזה עכשיו. שהיא אמרה, דתי כזה אני לא מפריע לי שתהיה. כלומר, בלי זקן, בלי כובע, בלי, אתה יודע, זה הפחד שלה. מרוב שכל כך הפחידו פה, שלא יהיה לך מראה קצת שונה ממה ממקובל, אנשים כל כך דואגים מזה, אז שטויות הכל. באמת שטויות. העיקר שיראו מי אתה, שתהיה, איך אומרים, תוכו כברו. ישר, לא מתנהג כמו חזיר, בקיצור. ברגע שאדם מתנהג כמו שצריך, אני עשיתי סדרה פרקי אבות. כל הפרקי אבות בדיסק אחד. אז אתה חושב, פרקי אבות, מה יועיל לי פרקי אבות בחיים? ילמד אותי מוסר, ילמד אותי איך היו הצדיקים של פעם חיים,
ללמד אותי עניינים של אמונה, דרך ארץ, בסדר גמור, מצוין. אבל הפלא הגדול שאני אפילו מופתע, שהדיסק הזה החזיר הרבה אנשים בתשובה. לא, אין הוכחות שם, כמעט ואין מוסר חזק, לא מדברים שם על עונשים, כלום. כלומר, זה דיסק של פרקי אבות. היית חושב, דיסק כזה הוא טוב בשביל שאדם, איך אומרים, יעבוד על המידות שלו, שישתפר באישיות שלו. פלא שאנשים כל כך התאהבו בעצות חז"ל על החיים, שמתוך זה התחילו לשמור שבת וכו'. למה? דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, דרכי השם ישרים הם. מה אתם חושבים? זה לא צחוק. ברגע שאדם, הנשמה שלו מתחילה להתחבר לתורה, הוא פתאום מתחיל להרגיש אושר פנימי, לא אושר חיצוני מדומה. הרבה אנשים חושבים, אני פעם שאלתי, מה יותר גרוע להיות? מה עדיף? להיות עשיר אומלל או עני אומלל? שניהם אומללים בדיכאון, בעצבות. מה עדיף? מיליונר אומלל או עני מרוד אומלל? מה אתם אומרים? אם עכשיו בן אדם שואל אותך, הנה תלחץ על הירוק, תהיה עשיר אומלל. תלחץ על האדום, תהיה עני אומלל. על איזה משניהם תלחץ? אין הבדל. אין הבדל? יש הבדל. אם לא היה הבדל, לא הייתי שואל מה עדיף. אני? אבל משהו בתוכי אומר לי שכולם ילחצו על הכפתור הירוק. גם אלה שאומרים אני. אבל השאלה, למה אני אומלל עדיף על השיר אומלל? אני... אני אומר, תראה, אני עכשיו על הפנים, אני אומלל. יום אחד אני אעשה את המיליון הראשון, סוף סוף אני אהיה מאושר, שמח, יתחיל את החיים, כמו שאומרים. עכשיו העשיר כבר יש לו 20, 50, 70 מיליון. הוא אפילו לא יודע מה יש לו. אז העשיר הזה, הוא כבר יש לו הכל, והוא אומלל. אז הוא אין לו למה לצפות יותר. גמרנו, עבד עליו הכלח. כל הזמן מדוכא, מיואש, לוקח תרופות עד שמתאבד בסוף. לכן העני, יש לו אשליה אופטית. סתם אשליה, הוא חושב שיהיה לי כסף, אני אהיה מאושר. אבל האשליה האופטית הזאת, זה כמו תרופה נגד דיכאון. זה ממריץ אותו. זה נותן לו חשק לקום בבוקר. הוא עדיין מצפה לסגור את העסקה הראשונה. ולכן יש לו מוטיבציה. הוא, אין לו מוטיבציה לקום. כל היום במיטה, כל היום, 3-4 ימים, הוא לא עונה לטלפון. סתם, אין לו חשק לכלום. פעם בא אליי איזה בחור, מפה, מארץ, שכטר קוראים לו. בחור על רמה, גם קצין לשעבר, מלח הארץ. היה לו סוכנות ביטוח, היה לו הרבה פועלים, והיה לו 8 מכוניות בבעלותו, מכוניות טובות. הוא סיפר לי שיום אחד קרה משהו, הוא פשט רגל. פשט את הרגל. עכשיו בארץ פה זה המקום הכי גרוע לפשוט את הרגל. מאלה, אמריקה, כמה טלפונים, עורך דין, ממלאים קצת ניירות, אף אחד לא יכול לדבר איתך. פה את האדם שלך שותים, דפיקות בדלת, הוצאה לפועל, רודפים אחריך, לוקחים לך את המכונת כביסה, זה עולם אחר פה. לא נותנים לרמאי לשבת עכשיו בדירה חדשה עם שם חדש, ואומר, דבר עם העורך דין שלי, אני בפשיטת רבן, אני בצ'פטר 11, צ'פטר 7, דבר עם העורך דין, אסור לך לבוא אליי, אסור לך לדפוק לי בדלת, אני אתקשר למשטרה. הוא מתקשר למשטרה, עוצרים אותך. מה זה? הוא חייב לי כסף, מה זה? זה רמאי, גנב. אסור לך להטריד אותו. הוא מילה הגנה מפני נושים. שומעים? קיצור, ההוא פשט את הרגל, בארץ אין את הטריק הזה, נאלץ לברוח לאמריקה. הגיע לאמריקה, לא ידע מילה ביהדות בחיים שלו. כלום. לא למד תורה, לא יודע כלום. איך שהוא... הוא נקלע בניו יורק למקום שנקרא הבית הישראלי. שם מתקבצים כל הבחורים והבחורות שהם בטיולים. אין להם איפה לישון, רוצים לאכול, הכל בחינם, מתקבצים שם. מי הדרשן? אני. אז אני מדבר, ואני אז דיברתי על הציונות. הרצל, בן גוריון, כל מה שלימדו אותנו בדור הקודם פה בארץ, מה האמת, מה שקר. והוא היה מאוד זוגד להם, כאילו אדם כזה משכיל. ואז התחלנו ככה להתווכח, אבל מה היה יפה אצל האדם הזה? שהוא איש מאוד ישר. פתאום אני הייתי מביא לו ראיות מהיומן של הרצל, קיבל הלם. אומר לו דברים שבן גוריון כתב, פתאום הוא בעצם מבין שהוא לא יודע כלום.
מהמצרחה, הוא התחיל לבוא כל שבוע. התחיל להתקרב לדת, הכיר שם איזה בחורה, שניהם חזרו בתשובה, ברוך השם, שומרי מצוות, טוב מאוד. יום אחד, הוא מקבל טלפון. איפה אתה? אני מחפש אותך כבר שנה. מי זה? מוחמד. מי זה מוחמד? המכונאי שלו. היה לו מכונאי שמטפל לו במכוניות בזמן לפני שהוא פשט הרגל. אומר לו למוחמד, מה, גם לך אני חייב כסף? אומר, לא, מה עם האוטו שלך? מה עם האודי? למה אתה לא בא לקחת אותה? האודי חדשה. אומר לו, האוטו שלי אצלך? אחד מהשמונה מכוניות, לקחו לו את כל השבע מכוניות. שבאו להקל לו את האודי הזאת, היא הייתה אצל המוחמד הזה במוסך, הוא בכלל חשב שלקחו את האודי, הוא שכח שזה היה אצל מוחמד. מראש שהיה לו, הוא לא זכר שיש לו מכונית, הוא אומר, רצתי מהר, מכרתי אותה באיזה 30 ומשהו אלף דולר, צ'יק צ'ק לקחתי את הכסף, איך אומרים, כמו למצוא את הכסף ברחוב. הוא שכח שיש לו מכונית אצל המכונאי, עד כדי כך. טוב, בואו נתקדם הלאה, יש לכם עוד שאלות? באו קצת חדשים אולי. בטח בסיס. גוג ומגוג, אחרית הימים, יש לי הרצאה על זה ברחובות. ברחובות ביום שני בערב. שם אני כבר אדבר על זה במשך שעתיים, על כל העניינים, מה עומד להיות. אבל אתם כבר רואים מה הולך בעולם, כן? הכל מתבשל לפי הנבואות שבגמרא, בזוהר, בנביאים. אין מנוס. כל מי שחושב שאנחנו עוד הולכים פה להיות עוד הרבה הרבה זמן בשלווה, אין מנוס ממה שעומד להיות. לא יעזור שום דבר, הערבים לא הולכים לשום מקום, הם מוסרים נפש, עד שלא יכחידו אותנו הם לא יפסיקו. הם חוזרים, בונים מנהרות, ממשיכים בייצור הפצצת אטום, הכל אצלם לפי התוכנית. ממשיכים להזרים טילים לסוריה ולחיזבאללה, רק אתמול אמח שימו אמר שיש להם נשק חדש, שהאויב לא חלם עליו. מי יודע מה הם קיבלו? אתה לא יכול לדעת. מי יודע, יכול להיות פצצות גז. יורים טיל וחונק אלפי אנשים בסביבה. יש כאלה פצצות. ולוקח את האוויר, אי אפשר לנשום. מה יעשו נגד כזה דבר? מילא עד עכשיו ירו סקאדים. הסקאד נופל, פוגע בבניין, נפצעים כמה אנשים. מה יעשו עכשיו עם הטיל הזה? הוא ענק בגודל של המקום הזה. טיל ענק, מלא בגז. גז קטלני, לא גז של בישול. גז קטלני, שאיך שבן אדם רק לוקח נשימה אחת ממנו, הוא במקום לא יכול לנשום יותר. מה יעשו? כל יום, כל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו. אני בכלל מתפלא במלחמה האחרונה, הרי כל הטילים שהחמאס ירה, הכל בא מסוריה. ורובם מאיראן לסוריה, ומסוריה לעזה. וסוריה היא אלופת העולם בייצור נשק כימי. אין סוף לנשק כימי שיש להם. וכבר ירו נשק כימי על הסורים לא מזמן. ירה אסד עליהם נשק כימי. איזה נס השם עשה לנו שמתוך ה-3,500 טילים שהם ירו עלינו לא היה איזה 100-200 כימי. מה היינו עושים חס וחלילה אם היה פה 5,000 הרוגים ברחובות? מה היינו עושים? צהל יגיב בהתאם, איך הם אומרים תמיד, יש להם איזה משפט קבוע. אנחנו נגיב בזמן ובמקום, נגיב. כמו אמר שרון, פעם שרון אמר, גם לא להבליג זה מידה של גבורה. שמעתם כזה משפט פעם? גם לא להבליג. שב בשקט, תקבל את הטילים על הראש, זה גם כן מידה של גבורה. הוא פתאום התחיל לצטט את חז"ל. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. תוריד את הראש, תן שיתנו לך קצת מכות, אל תענה, אל תגיב, הקדוש ברוך הוא ימחל לך את כל עוונותיך. רק מה נעשה? במלחמה זה לא בדיוק עובד ככה. החיים זה עובד ככה. טוב, יש שאלות קצת ועניינים קצת יותר עסיסיים. הרב, יש לי שאלה. כן, בבקשה. קודם כל אני רוצה להגיד שאני צופה בך אדוקה, אני מכורה להרצאות שלך, אז יישר כוח גדול. תודה. שנית, אני חושבת שהרבה מאיתנו היום חוזרים בתשובה. כן. והקושי העיקרי שיש לנו זה בעיקר עם המשפחות שלנו. יש לי היום ילדים, כל שבוע אני מקבלת הזמנה, אם זה בגיסתי, והילדים הם חילונים, ויש טלוויזיה, ואני מרגישה באמת מבוכה מאוד גדולה, א', בכל הזמן לסרב, הם רוצים לבוא אלינו לשבתות. אני מרגישה שאומנם יש
השפעה פחות טובה של הילדים שלהם על הילדים שלי, אבל מצד שני זה נורא פוגע לדחות אותם כל פעם מעלינו, במיוחד כשהמשפחה היא מאוד מגובשת ומאוד קרובה, ולי באופן אישי זה מאוד קשה, כל הקרע הזה. אז באמת, את העלית נקודה מאוד מאוד חשובה, מאוד חשובה, וגם אחד הנושאים הקשים להתמודד איתם. זה בעיה ידועה, כל בעלי התשובה, איך שמתחילים לראות את האור ולהתקרב לבורא עולם ולהתחיל להשתנות באורח חייהם, נתקלים בכמה דילמות קבועות. א', ההורים. הוא חי עם ההורים. ההורים הם לא כלי קיבול, הוא מתחיל מיד להטיף להורים שלו, מה את עושה אמא, מה את עושה, אסור ככה, צריך ככה, למה מעצבנת אותי, אני לא יכול לחיות פה יותר. ואז ההורים פתאום אומרים, בואי נה, הדבר הכי גרוע שיכול היה להיות זה שהוא יהיה דתי, הוא ממרר לנו את החיים עכשיו הילד הזה, מה נעשה עכשיו, יש לנו שוטר פה בבית, לא נותן להדליק טלוויזיה, שום דבר לא קשר, הלכתי, השקעתי, קניתי, השגחה של הרבנות, הוא פנאט, אומר זה לא טוב, צריך בדת. ההורים שלו משתגעים. זה קורה בגלל שהבעלי תשובה אין להם רב שמכוון אותם. מי שיש לו רב, אז הרב שלו יגיד לו, קודם כל עזוב את ההורים שלך בשקט. אל תתחיל להטיף להם, אתה בעצמך רק התחלת. עזוב אותם, תן להם דיסקים. אמא, בא לך לראות דיסק יפה? זהו זה. כן, כן, לא, לא. אל דבר איתה למה את עושה, למה את לא צנועה. כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, יש מצווה לא לומר דבר שאינו נשמע. חז"ל מפורש. החילונים של היום, ברובם, מבלי לפגוע באף אחד, זה ודאי לא כוונתי, אינם כלי קיבול מסיבה פשוטה. קודם כל, יש בעולם היום, הדור הזה חז"ל דיברו עליו, החוצפה תסגה. אנשים יש להם מידת חציפות הכי גבוהה שהייתה בהיסטוריה. דבר שני, יש אגו. כל בן אדם מחזיק מעצמו אלברט איינשטיין. אפילו שהוא לא מבין כלום בחיים שלו בשום תחום, הוא חושב, אני מומחה לכלכלה, אני מומחה לביזנס, אני מומחה לצבא, אני מומחה לפוליטיקה. כל אחד חושב שהוא המבין הכי גדול. ברגע שבא הבן או הבת שלו ומתחיל להטיף לו מוסר, קודם כל יש כאן פגיעה אישית מבחינתו שהפספוס הזה מתחיל לבוא ולתת לי מוסר וכותל אותי ומה זה פה? אז הוא לא יכול לקבל את זה. מה, מי אתה שתתחיל להגיד לנו מה לעשות? עוד לפני שנולדת אני כבר הייתי איש עסקים מצליח, אני מנהל בחברה, אני יש לי חנויות, אני טייס קרב, אני שופט בבית משפט, מי אתה שתגיד לי מה לעשות? באמת, הנערים האלה, הם לא פועלים בשיקול דעת נכון, זה דבר ראשון. דבר שני, לפעמים אתה קצת יותר מבוגר, אז יש לך ילדים חילונים. שלחת אותם לאלף דלת גורדון, או לאושיסקין, והם גדלו על מה שמלמדים בבתי ספר החילונים. ועכשיו נגיד שאתה בן 40 או לא יודע מה, ואתה החלטת לחזור בתשובה עם אשתך, אבל יש לך ילדים בני 16, בני 14, והם גדלו על תרבות הגויים. מה להם ולתשובה עכשיו? מבחינתם זה גזר דין מוות. ויש לך כאב נורא לראות את הילדים שלך, איך הם חיים, שבעצם אתה אשם. אתה גידלת אותם ככה. אז זה גם כן דילמה מאוד קשה. אחד זה ההורים, שתיים זה הילדים. דבר שלישי, בעל ואישה. לפעמים הבעל מתחזק, האישה אחורה. פעמים האישה רוצה להתחזק, הבעל לא נותן. גם זו דילמה. דבר רביעי, המשפחה הרחוקה. דהיינו אחים, אחיות, בני דודים, דודים. כל המשפחה הרחוקה, כמו שהגברת ציינה, שהמשפחה רוצים לבוא לביקור, שזה גם כן יפה מאוד, כי בדרך כלל, הרבה חילונים, ברגע שאחד שהיה מהמשפחה התחרד ונהיה חרדי, הם בכלל לא מעוניינים לבוא איתו במגע. אז אלה שרוצים לבוא איתכם במגע, זה כבר פלא בעיניי, שהם מוכנים לבוא ורוצים להתארח וכו'. בדרך כלל הם לא מרגישים בנוח. הם יודעים שם אין טלוויזיה, אין מה לעשות, כל הזמן מדברים דברי תורה. לא מתאים להם לבוא, הם לא מרגישים בנוח. גם מסתכלים מה אתה לובש, מה אשתך לובשת. לכן לא נעים להם. ואם זה בכלל בשכונה חרדית, אז הם גם צריכים לשים כיפה, זה לבד כבר מספיק להרתיע אותם, כדי שלא יבואו. אז באמת, איך אתה מתייחס למשפחה כזאת? אז באמת, קודם כל צריכים לדעת דבר אחד.
מאוד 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 קשה, עד כדי בלתי אפשרי, לנסות ולהישאר בשני העולמות. קשה מאוד לחיות בשני העולמות. אי אפשר לחיות בעולם האמת, בעולם התורה, להתלבש צנוע, לשמור שבת, לאכול כשר, לבוא לתפילות, להכניס את הילדים לתלמודי תורה, ובאותו זמן להישאר בקשר עם כל החברים, כל האחים והדודים, שהם כולם מתנהגים באופן חופשי על פי תרבות הגויים. למה? לאורך זמן אתה מתמוטט. או שבסוף לא תחזיק מעמד בדת ותישבר ותחזור להיות מה שהיית, או שיגיע מצב שהסבל שלך יהיה כל כך נורא שאתה לא תוכל לסבול, לא תוכל לעמוד איתם, לא תוכל לדבר איתם יותר. כי על מה הם מדברים? בראש ובראשונה הם מדברים על כסף. ביזנס, כסף, מה, כן. דבר שני, פוליטיקה. דבר שלישי, ספורט. דבר רביעי, עבירות מין. ראית איזה חברה לה הוא יש, וככה, וזה, והוא יפה, והיפה, ותראה איזה יפה, ותראה איזה יפה, כמו סעודת החשברוש. מה דיברו החשברוש והיועצים שלו? על אנשים, איזה אישה הכי יפה, איזה, העיראקיות הכי יפות, הסוריות הכי יפות, היו דנים ביופי של אנשים. מה הם ידברו? יש בהם תורה? אין להם תורה. אז הם מדברים על דברים של הווי, של הווה, קצת על מוזיקה, קצת על ספורט, קצת על אומנות. תודה רבה. קצת על אומנות, כל, זאת אומרת, הם מדברים על דברים שכבר לא מעניינים אותך. ברגע שטעמת מהאמת של התורה, הרי אתה יודע שכל הדברים שהם מדברים עליו זה לא רק הבל הבלים, זה ממש בזבוז זמן שאין דוגמתו. אז אתה סובל בחברתם. מכאן ועד שתריב איתם, הדרך קצרה מאוד. לכן אני אומר, עדיף להיפרד בשלום מאשר במלחמה. עדיף שעכשיו אתה מתחזק, תיקח את האחים שלך לשיחה, את הדודים, את הבני דודים, אלה שרוצים לבוא אליך, תיקח אותו לשיחה בארבע עיניים, וככה תגיד לו. לכל דבר יש פתרון, רק צריך לדעת איך לדבר. תגיד לו, אתה אחי, אני אוהב אותך מאוד, אני מתפלל עליך שגם אתה תראה מה האמת, מה תכלית החיים, שתתקרב לקדוש ברוך הוא, אני מבין את האילוצים שלך, אולי אשתך לא מסכימה, קשה לך, בסדר, אני לא שופט אותך, לא דן אותך, אתה צריך להבין. אני ברגע שחתכתי מהעולם הזה שאתם חיים בו, אני איש אמת. כשחשבתי שהעולם שלכם זה האמת, חייתי שם לפי מה שנחשב בעיניי אמת. עכשיו שהבנתי ששם הכל שקר ורק בתורה יש אמת, אני לא מסוגל לחיות שעה באמת, שעתיים בשקר, שעתיים באמת, שעה בשקר. אני לא יכול להתערבב עם שום דבר. לכן אתה צריך להבין, יש לי ילדים ואני רוצה לגדל אותם לפי התורה, ואם הילדים שלי יבואו ילדים חילונים הביתה שמדברים על כל מיני דברים שהם רואים בטלוויזיה או כל מיני דברים ששמעו בבית, אני לא מסוגל שהילדים שלי ישמעו את הדברים האלה. חינוך ילדים זה דבר ערך עליון ביהדות. לא מעוניין שהילד שלי ידבר על הערומה הזאת בת 12 בטלוויזיה ועל הערומה השנייה ועל השחקן כדורגל עם הקעקועים והגילים ועל הגנב הגדול שתפסו היום בכנסת ועל הרוצח ועל הסדרת מתח החדשה ועל הסרט החדש עם האמריקאי ההוא שיודע לראות באקדח. זה לא מעניין אותי. אני לא מעוניין שהילדים שלי ישמעו את השטויות האלה. אבל אני רוצה שתדע שאני לא בא אליך עכשיו באופן אישי. אתה אח שלי, אתה בן דוד שלי, אתה הדוד שלי, אני אוהב אותך, מכבד אותך. כל פעם שתרצה שניפגש, ניפגש, אין בעיה, אני אלך לאיזה מסעדה, נשב, נדבר, אני ואתה אין בעיה. אבל להכניס לילדים שלי את הדבר הזה הביתה, אני לא יכול, אסור לי. כמו שאני לא דן אותך, אתה אל תדון אותי. להישאר אחים בלב ובנפש, איך אומרים? הלבבות יישארו קרובים, אבל הגופות יהיו רחוקים זה מזה. זה הפתרון. למה? מי שחושב שאפשר להמשיך לשבת איתם בשולחן והכל כרגיל והם אוכלים בלי ברכות ובלי כיפה ואוכל גם לא תמיד כשר והם זורקים כל מיני בדיחות גסות ואתה יושב שם וזה לא מוריד אותך, אתה חי בדמיונות. הגמרא אומרת, היה פעם ראש השודדים, קראו לו ריש לקיש, שמעון בן לקיש קראו לו, המציאו לו כינוי ריש לקיש. הוא היה ראש המאפיה. יום אחד הוא הלך ברחוב ליד הנהר והוא ראה אישה יפהפייה שוחה בנהר. אמר, הזדמנות להתחיל איתה. כמו אריה,
קפץ עם הבגדים, קפץ למים, שחה, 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 הגיע מקרוב, מה הוא רואה? אחד שלא גודל לו זקן. אז לא היה ג'ילט. אז לכל הגברים היה זקן, יהודים, גויים, כולם. אז ממילא, אם כבר רואים מרחוק אחד עם שני פאות ארוכות, זה נראה כמו שיער אישה, מרחוק. ורואים, זה קשה, זה לא עכשיו אתה עומד עם משקפת וכן, ורואים שאין לו זקן. אומרים, וואו, אישה בנהר, איזו הזדמנות. גם אין אנשים. קפץ מהר, צריכה אולי שאני אציל אותך מתביעה. פתאום מתברר שזה איש. אומר לו, רבי יוחנן, חשבת שאני אישה, נכון? אומר לו, כן. אומר לו, אני הרב פה בקהילה. אומר לו, אבל אל תדאג, אחותי הרבה הרבה יותר יפה ממני. אם תבוא להתחיל לבוא לשיעורי תורה, אני מבטיח לך שאנחנו נשתדל בבעתך לעשות לך שידוך עם אחותי. הוא שמע ככה, אומר, אמא, אח כזה יפה. אומרים שרבי יוחנן מרוב שהוא היה יפה, אנשים היו מסתכלות על הפנים שלו כדי שיהיה להם ילדים יפים. כי אישה, מה שהיא מסתכלת בזמן ההיריון, משפיע על היופי של העובר. זה דבר מעניין מאוד, למה? רואים שיעקב אבינו, לבן רימה אותו. לבן היה מרמה אותו. אז יעקב ולבן עשו הסכם. הכבשים שיוולדו, מה שיש לו כאלה קטמים, אני לוקח. מה שיש לו כאלה קטמים, אתה לוקח. מראש עשו הסכם. עכשיו, לא יודעים איזה כבשים יוולדו. זה איך אומרים, זה ביד האל. רק מה עשה יעקב? אמר, כל הכבשים האלה שיוולדו זה שלי. אתה חייב לי כספים, אתה רמאי. 20 שנה אתה מנצל אותי. אז מה קורה? אני צריך לקחת את מה ששלי בתחבולות. כמו שעכשיו אני, יש לי ארנק עם כסף אצל אחד מכם בבית, והוא מסרב לתת לי. ואני עכשיו צריך לשבור את הראש, איך אני מערים עליו, איך אני משכפל את המפתחות שלו בלי שהוא ירגיש, איך אני בא באמצע הלילה, איך אני נכנס אליו לדירה בשקט, ומוצא את הארנק שלי. זה שלי. רק מה, אני צריך עכשיו בתחבולות לקחת את מה ששלי. אז יעקב, מה עשה? שהכבשים באים לשתות, שם הם מתייחמים גם. הזכרים בועלים את הנקבות ליד הבאר שם, שמים להם שוקת, שהם שותים, בזמן שהנקבות ככה באות מקדימה, הגברים, הזכרים קופצים עליהם מאחורה ומייחמים אותם. אז עכשיו, מה יעקב עשה? איפה ששותים מים, שם מקלות עם כתמים, כמו שהוא רצה. שבזמן שהנקבות היו מתעברות, הם היו רואות את זה, זה משפיע על הצורה של הכבשים שנולדים. ככה זה גם בני אדם. הרוחניות תמיד היא מעל הגשמיות. מה שיש לך במוח, משפיע איזה ילדים יהיה לך בזמן התשמיש. מה שיש לך בעיניים, מה שראית, משפיע על הילדים. מוזיקה ששמעת, משפיע על הילדים. אוכל שאכלת בזמן ההיריון, משפיע על הילדים. דברים נוראים. יש אנשים, בא אליי, אומר לי, כבוד הרב, חרב עליי עולמי. מה? נולד לי בן גיי. לא ידעתי את זה, אתמול התגלה לי. בא לי להתאבד. קורה לי את זה הרבה, באים אליי אנשים. רק הם לא יודעים שהרבה מהדברים האלה קורה בגלל איך שהוא היה בזמן שהילד הזה בא לעולם. בזמן שהילד, שאשתו התעברה, הרבה מהדברים האלה שקורים עם הילדים זה בעצם אשמת ההורים איך הם התנהגו בזמן ההיריון. ולכן לפי זה גם בוחרים איזה נשמה משמיים לתת להורים האלה. לא סתם אחד מקבל ילד צדיק, גאון עולם, קדוש וטהור, שמתרחק מכל רע, לא צריכים לתת לו מילה אחת מוסר. לא צריך להגיד, אני יש לי בן אחד כזה, אני אף פעם לא דואג איפה הוא. כל הזמן הוא בתורה. אני לא צריך לשאול איפה הוא, איפה הוא יעקב? לא צריך לשאול, אני כבר יודע, הוא בישיבה או בבית מדרש. לא צריך לעולם לשאול איפה הוא. חוזר מהישיבה בערב, בלילה, יש לידינו בית כנסת גדול, אוכל משהו 5 דקות, הולך, יושב שם עד 11 בלילה, לומד. אני רוצה לדעת איפה הוא, אני יודע איפה למצוא אותו. איזה כיף. הלוואי שכולם היו ככה. לא כולם ככה. יש לך מצד שני ילד אחד, רק שטויות מעניין אותו, רק ספורט, רק בגדים, רק שערות, רק בלוריות. אתה בא לספר אותו, הוא צועק, משתולל, לא רוצה תספורת קצרה. הכל אצלו עולם הזה. כמעט ואין בו רוחניות. אז מה אתה חושב שזה מקרה? שמגלגלים לך את הנשמות האלה?
מי אתה, זה מה שנותנים לך, מה אתה? מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו, זה לא רק עם אישה, זה גם עם הילדים. גם הילדים, הרי מזווגים לך נשמה שעומדת לרדת לעולם. אתה בא מזדווג עם אשתך עכשיו, אשתך תתעבר הלילה. עכשיו צריכים להוריד נשמה לגוף של התינוק הזה, מה אתה חושב, זה רולטה רוסית? הקדוש ברוך הוא עכשיו נותן תנופה והגלגל מסתובב, נפל על איציק. איציק, חילוני משנקין, הגיל פה, זנף סוס, קעקועים כל הגוף, נפטר לפני שנתיים באיזה אוברדוס, איזה מנת יתר, הוא עכשיו מחכה לחזור בגלגול. עכשיו אומרים, טוב, מה נעשה כבוד הרב? איציק זה עם הגיל, זה מה שיצא ברולטה. איציק, אבא שלך ואמא שלך עומדים להיות זוג רבנים מבני ברק. גם איציק לא רוצה, הוא בשמיים אומר, ריבונו של עולם, תן לי מקום אחר, מה אתה מכניס לי עכשיו במאה שערים, בבני ברק? הקדוש ברוך הוא צריך לזווק זיווגים מתאימים. דרך אגב, אם אתם שמים לב היום, כמעט בכל משפחה חרדית יש לפחות כבשה שחורה אחת. איזה ילד שנוטה לחילוניות, או שנהיה חילוני, או שפוזל לשם. למה זה? חשבתם למה? הרי בדורות הקודמים זה היה מאוד נדיר שבמשפחה חרדית יהיה ילד חילוני. מאוד מאוד נדיר זה היה. כל מקום של חרדים, הילדים כולם חרדים. אף אחד לא שואל שאלות, אף אחד לא מורד. פתאום היום בדור הזה, כמעט כל משפחה חרדית, אחד, שניים יורדים מן הדרך. למה? חשופים לעולם הזה, אי אפשר כבר לסגור את הילדים, אין גבולות יותר. הם רואים הכל, כל מקום, ברחוב, זה, אין מה לעשות, אתה לא יכול להשתלט על זה. אין, אתה אנוס לגמרי. אבל יש לזה סיבה אחרת. רבי שמעון בר יוחאי ראה את הדור שלנו ברוח הקודש. הוא דיבר על דור אחרית הימים, מה יהיה לפני ביאת משיח. הוא אמר, הדור הזה, אני לא רוצה לחיות בו. שהוא היה, כמו הוא היה בהיסטוריה בכלל, על יד אחת אפשר לספור. הוא אמר, אני לא רוצה לחיות בדור הזה שלפני ביאת משיח של אחרית הימים מהניסיונות שיהיו בעולם. זה דור שבו הקדוש ברוך הוא מגלגל את כל התינופת של כל הנשמות, של כל הדורות לצ'אנס אחרון. גלגולים של כל האלפיים שנה האחרונות. אנשים שחטאו בעריות, אנשים שחטאו בעבודה זרה, אנשים שחטאו בגזל, אנשים שחטאו בשבת, כל סוגי החוטאים. הקדוש ברוך הוא מגלגל אותם לדור הזה, כי בדור הזה יש את כל התאוות. פעם היה דור שנמשכו לעבודה זרה. זהו, שאר הדברים היה מצוין. אבל לעבודה זרה נמשכו. אחר כך היה דור שנמשכו לענייני גזל. אחר כך היה דור שנמשכו לכל מיני עניינים. כל דור היה לו איזו חולשה מסוימת. בדור הזה יש את כל החולשות. עריות, כולם פרוצים בעריות כולם. גזל, כמעט כולם. חילולי שבת, בעיות, חוסר כבוד לרבנים, זלזול בתורה, חוסר דרך ארץ, החוצפה תסגה. דברים נוראים מה שקורה היום בדור הזה. לכן הניסיונות, אתה מתגבר על אחד, בא השני, מתגבר על השני, בא השלישי, בא העשירי, בא חמישים, שבעים. כמה ניסיונות, אתה משתגע. מה אתה עושה? לסגור את הילדים שלך בקופסה? אתה לא יכול לסגור אותם בקופסה. יש אחד בבני ברק, אח שלו מנהל ישיבה במונסי. הוא אמר לי, תאריכו, תאריכו, מה יש לכם פה במונסי? אח שלי בבני ברק, הילד שלו בן 16, הוא לא הלך 100 מטר ברחוב עד היום. מאה שהוא תינוק. הוא נכנס לתלמוד תורה, נכנס חזרה להסעה, אנחנו לא נותנים לו לצאת לרחוב. בני ברק. לא, הילד לא רואה רחוב. אבא שלו אמר, לא אכפת לי, אני אסגור אותו ממה שהולך היום ברחובות. הילד שלי לא יהיה מסומם. לא יבוא לי עם כל מיני שטויות של כפירה מהרחוב, לא יראה את הבחורות שלא מתלבשות ברחובות, אני אשמור את הילד שלי מהסביבה. אבל כמה ילדים היו מסכימים לזה היום? כמה ילדים מסכימים להיות בתוך הבית עד היום שהוא מתחתן? עד שהתייצבה לו האישיות. ילד אחרי 5 דקות בבית הוא משתגע. רוצה מהר לרוץ, שחק כדורסל, לא יודע לעשות את זה קצת, לרוץ, לשרוף אנרגיה. מה תעשה? תושיב אותו בבית מהבוקר, הוא הולך לישיבה, חוזר לישיבה אחרי צהריים, תושיב אותו 6-7 שעות כל לילה, שבתות, חגים, הכל, הוא כל הזמן לתוך הבית? זה לא מציאותי. אלא מה? הקדוש ברוך הוא לקח את כל הנשמות האלה, למי הוא יגלגל אותם?
אם הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור לכל הנשמות של החילונים שנפטרו בגלגולים הקודמים, הוא יגלגל אותם בדיזינגוף? איזה תורה ילמדו אותם שם? הוא יגלגל אותם בקיבוצים שיאכילו אותם שפנים וחזירים לארוחת בוקר? איפה הוא יגלגל את הילדים האלה? הוא חייב לגלגל אותם למשפחות הדתיות. אז אחד הוא שם אצל הזוג הזה, אחד אצל הרב הזה, אחד אצל הרב ההוא, אחד אצל הדתי הזה. ככה הוא מחלק את הנשמות האלה. וכל משפחה שיש 8, 9, 10 ילדים, הוא זורק להם אחד מהנשמות האלה שצריכות תיקון אחרון, צ'אנס אחרון. והם ממילא נמשכים לשלילי. לכן הם חזרו בגלגול. אדם שהוא צדיק והוא גמר את התיקון שלו, אין לו מה לחזור בגלגול. כל מי שכאן, סימן שנכשלנו בחיים הקודמים. באנגלית זה נשמע יותר טוב. כל מי שכאן הוא לוזר. אם לא היינו לוזרים, לא היינו צריכים עכשיו לקום בבוקר, זה תפילה, תפילין, עבידה על המידות, לימוד. מה אנחנו עושים פה? עוד לא תוקנו. אבל רוב העם אפילו אין לו מושג למה הוא חי. זה מה ששאלתי אתכם קודם. שאל היום, תלך בתל אביב. תעצור 10,000 חילונים ברחוב, תשאל אותם, אתה יכול להגיד לי מה תכלית החיים? מה אתם אומרים, אחד מהם ידע או לא? אחד ידע מה תכלית החיים? אני אגיד לכם מה הם יענו. אחד יגיד להצליח בעסקים. השני יגיד להתחתן להביא ילדים. השלישי יגיד להצליח בכדורגל. זה החלום שלו. רוצה להיות שחקן, לבעוט יפה את הכדור. חתיכת אור לתוך חתיכת רשת, זה החלום שלו. הרביעי תגיד, חלום שלה להיות רזה וגבוהה, שהיא תוכל להיות דוגמנית בעיתון. האחר יבוא, החלום שלו להיות מופקר, שיהיה לו כמה שיותר נשים. הרביעי יגיד, התכלית לטייל בעולם, לראות איזה יופי העולם. מה עוד יגידו? יש עוד משהו שהם יענו? אחד מהם יגיד, התכלית של החיים זה ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. מי מהם בכלל שמע את המשפט הזה? מי בכלל יודע מה, איך אדם נברא, מה זה גוף, מה זה נשמה, מה הנשמה שמתגלגלת בגופות, למה השם מגלגל אותה, למה כל כך הרבה אנשים סובלים בעולם? אף אחד, הם לא יודעים כלום. אז ממילא, מה אתה מצפה ממנו? איך הוא יכול לעשות תיקון אם אף אחד מאיתנו עוד לא לימד אותו מה תפקידו בעולם? למה, מה אתם חושבים, סתם כתוב כל ישראל ערבים זה לזה? הרי כתוב מפורש, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אם אתה רואה חבר משהו שהוא בא בדרך שלו ו... אתה לא אומר לו שום דבר, ואתה לא נותן לו דיסק, ואתה לא מקרב אותו, ולא מזמין אותו אם אפשר לשבת. אז ממילא הוא בחיים לא ישתפר. כשתגיע ליום הדין, השם יגיד לך, כל כך הרבה יהודים מסביבך לא אכפת לך? אלה בנים שלי כולם. אכפת לך רק מעצמך ומהילדים שלך, מה עם כל האחרים, מה עם כל אלה, מה עם כל אלה שגדלת איתם, הם מתפלים, איך חזרת בתשובה, איך אתה לא שולח להם דיסקים, איך אתה לא נותן להם ספרים מתנה, איך אתה לא מזמין אותם לאיזה מקום, עושה להם חוג בית? זה טענה על כל אחד ואחד מאיתנו. אז התחלתי להסביר לכם, ריש לקיש היה ראש השודדים. והוא באמת התחיל לבוא לישיבה וחזר בתשובה, עזב את הפשע. והגמרא אומרת, כל מי שריש לקיש דיבר איתו ברחוב, מיד העשירים רצו לאותו אחד, אמרו לו, רוצים להשקיע בביזנס שלך. היה בנדלן, משקיעים אצלו בנדלן. היה ביהלומים, משקיעים אצלו ביהלומים. למה? בלי שטרות, בלי עדים, בלי בירורים, בלי כלום. היום עד שנותנים לך השקעה, הלוואה, את המעין שלך מוציאים. בודקים כמה צ'קים החזרת, מה הניקוד שלך, מה האשראי שלך, כמה יש לך בבנק, כמה שנים אתה בביזנס, כל מיני, איזה ביטחונות תיתן, עד שנותנים לך את ההלוואה, את הנשמה מוצאים לך. תלוש מזכורת, כמה שנים, ותק, אם אתה בריא, לא בריא, אתה בסכנת מוות. כל כך הרבה דברים צריכים לבדוק לפני שנותנים למישהו הלוואה היום. ובסוף לא מחזיר במילא. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בסוף, לצערנו הרב, הרוב לא מחזירים. לווה רשע ולא ישלם, כתוב. לווה רשע ולא ישלם. אז הריש לקיש הזה,
אם הוא כבר דיבר עם מישהו ברחוב, כולם ידעו שהמישהו הזה צדיק. איך ידעו? כי מהיום שהוא חזר בתשובה, הוא לא בא במגע עם אף חילוני יותר. שום דבר, הוא לא דיבר עם אף אחד, רק עם צדיקים הוא דיבר. למה? זה מוריד אותי. אני בעצמי צריך לבנות את עצמי. יש הרבה אומרים לי, אני הולך עם החבר'ה שלי, ואני הולך כאן, ואני הולך לשם, וזה, והמטרה שלי היא לקרב אותם. מה אתה חושב, לקרב זה משימה קלה? זה יותר קשה מלכבוש את החרמון, את האברסט, לקרב יהודים. קשה, צריך ניסיון, צריך חוכמת חיים, צריך לקרוא את הבן אדם, מי שאין לו תכונה לקרוא את האנשים שהוא יושב מולם, הוא לא יכול בחיים להצליח בזה. גם אם הוא יודע את כל החומר. לא כל רב שיודע ללמוד את כל החומר של הסמינרים, יש לו הצלחה בלהחזיר אנשים בתשובה. יש כאלה עובדים 10 שנים, שני בעלי תשובה לא עשו. למה זה? הם לא קוראים את מי שמדברים איתו. אם אתה קורא אותו מהר בדקה הראשונה שאתה מדבר איתו, אז אתה יודע באיזה דברים להתמקד. אם אתה לא קורא אותו, אתה מדבר ומדבר, אתה לא נכנס לנפשו של האדם. אתן לכם דוגמה. פעם הרב שח בא אליו איזה רב אחד, צעיר, שהרב הזה יש לו ישיבה. הוא בא לרב שח, אומר לו, כבוד הרב, פלוני אלמוני פותח ישיבה, גם כן באזור שלי, אני מבקש ממך תדבר איתו שיעצור לפני שיהיה מאוחר. אומר לו הרב, מה הבעיה? אומר לו, מה, הוא יורד לחיי, מה, אני עד שבניתי את הישיבה, עד שסוף סוף הצלחתי למלא את הישיבה בילדים, עכשיו זה יפתח ישיבה, חצי מהילדים שלי יעזבו, תגיד לו שלא יפתח. אומר לו, הוא גם כבר מתחיל לדבר עליי לשון הרע, ועוד מעט אתה יודע, הלך הרב שח לכספת, הוציא $10,000 במזומן, הביא לו. אומר לו, תצליח. זה ראה את החבילת מזומנים, לקח את הכסף, אמר לו, תודה כבוד הרב, תודה, מה, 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 וברח. אומר לו, השחייקה, השמה שלו, כבוד הרב, מה הוא דיבר איתך, מה אתה עשית? הוא בא לפקוט לך על הישיבה שמישהו פותח, מה אתה מביא לו כסף? אומר, מה אתה חושב מפריע לו? שמישהו פותח ישיבה? הוא דואג עכשיו שהתורמים שלו יעברו לשם. מה הוא דואג? אתה לא ראית? כל הבעיה שלו שהוא פוחד, שעכשיו אלה שתומכים בו, יעזבו אותו, ילכו לישיבה יותר טובה. כביכול, הוא יגיד, אצלנו יש דברים ששם אין. אתמול סיפרתי בדרשה, איזה אחד עזב את הישיבה ועבר לישיבה אחרת. אז הרב שלו אוכל את הלב, הראשון. הוא אומר, מה מצא בגנאי שהלך לישיבה אחרת? אז ככה, יום אחד הוא נתקל בו ברחוב, אחרי כמה חודשים. הוא אומר לו, תשמע, זה שעזבת אותי, נו, מה אני יכול לעשות? אבל אני רק לא מבין למה. מה מצאת בי לא בסדר שעזבת את הישיבה שלי והלכת לישיבה אחרת? מה יש לך בישיבה אחרת שאין לך אצלי? הוא אמר לו, כבוד הרב, שם מלמדים לקרוא מחשבות. אני כמה חודשים שם למדתי לקרוא מחשבות. אומר לו, הרב, עזוב שטויות, מה אתה מספר צ'יזבטים? אומר לו, כן, כבוד הרב, אני יכול להגיד לך עכשיו בדיוק על מה אתה חושב. אומר לו, כן, תגיד. אומר, אתה עכשיו רואה את הקדוש ברוך הוא מול עיניך, יוד, ה' ו' ו-ה', וחושב, שיביתי השם לנגדי תמיד. שאסור להשיח את הדעת מהקדוש ברוך הוא לרגע. אומר לו, הרב, לא נכון. שטויות, זה לא מה שאני חושב. אומר לו, אתה רואה למה עזבתי אותך? עכשיו אתה מבין למה הלכתי לשם. כי אתה לא מספיק קדוש, חביבי. אתה עסוק בפוליטיקה, בשטויות, לא יודע במה. אני רוצה את הרב שלי שקוע בתורה, דבוק בקדוש ברוך הוא. עכשיו שאלה? כן. אני שטרפתי עם הרבה חברים, כאילו, שאני מנסה לחזק אותם וזה. אז מה הפואנטה בזה? כאילו, נראה כאנו... לריב איתם? הם כאנו מתבאסים לזה, הוא נשרת, מה אתה רב, מה אתה זה. אני אגיד לך מה, התגובה של החילונים שהם רואים מישהו שהיה חילוני כמותם, שהוא חוזר בתשובה, הם מיד חושבים שאו שמישהו מת, או שהוא התחרפן. הם המציאו מילה. אני חושב שהמילה הזאת, התחרפן, הומצאה רק על מי שחזר בתשובה. כי אני לא זוכר ששמעתי את המילה הזאת לפני שהתחילה תנועת התשובה בעולם. זה מילה שהומצאה עבור אלה שכביכול התחפף להם המוח והחליטו ללכת ללמוד תורה. אז קודם כל, אני אגיד לך מה, עוד פעם.
קשה לשפוט אותם כי אין להם מושג מה זה. זה נראה להם רע, הם כל היום שומעים בחדשות דברים שליליים על הדתיים. כל היום, גם הדתיים איך שהם מתלבשים, זה מפחיד אותם. ושבמיוחד חלק מהבעלי תשובה מגדלים זקן, זה עוד יותר מפחיד אותם. הרי כל אמא, כשהבן שלה מתחיל לחזור בתשובה, נגיד שיש איזו אמא שהיא רחוקה מהדת, והבן שלה מתחיל לחזור בתשובה, אז קודם כל זה כאילו נפל עליה סלע. היא יושבת ככה עמומה, רועדת, וואו, איזה אסון. איזה אסון, איך אני מצילה לי את הילד, אוי, מה, היא ככה מסתובבת כמו אריה בסורג. לאט לאט, מתחילה להשלים עם מר גורלה. ואז היא אומרת, טוב, רק שלא עכשיו יתחיל להתלבש כמו הדוסים, אוי, לא, רק שלא יתחיל לבוא לי עכשיו עם ג'קטים שורים, וזה, ופה ושם. טוב, אז עכשיו באמת שהוא כבר יום אחד מגיע עם חליפה, אז עכשיו היא גם כן, כל השבת היא בעצבים, עכשיו היא אומרת, טוב, רק עכשיו שלא יגדל זקן. אז כל פעם שהוא בא לשבת מהישיבה ועוד לא גידל זקן, היא נושמת לרווחה. ברוך השם. לא נורא, לא נורא. בסדר, רק שיהיה ככה דתי, איכשהו, השלמתי עם זה. ואז יום אחד היא מקבלת עוד מכה, היא כבר גידל את הזקן. וקיצור, עד שהיא מקבלת עוד ועוד ועוד, שאלו את המנתח מוח מילר, שמעתם עליו? לא יודע אם הוא עדיין רופא. פרופסור מילר מנתח למוח, הבן שלו חזר בתשובה, לפני 15 שנה ראיינו אותו בעיתון, אומר לו הכתב, אדוני, עם כל הכבוד, אני מבין שקשה לך לקבל את זה שבנך חזר בתשובה, אבל נראה לי שקצת נסחפת עם התגובה שלך, אתה נשמע, הוא אומר לו, אתה נשמע כאילו שהיית מעדיף שהבן שלך יתמכר לסמים קשים, העיקר שלא יחזור בתשובה. מה עונה לו הפרופסור מוח, אוי לנו שלא ניפול ביד שלו. איך אחד בלי מוח ינתח מוח? הוא אומר לו, ודאי, מה השאלה בכלל, אתה משווה? בטח שעדיף שיהיה מכור לסמים קשים. ככה הוא אומר. זאת אומרת שיהיה ככה ג'אנקי עם הרואין, שוכב ברחוב. היום הלכתי לבית קברות, להשכרה. איך שחניתי, יצא, היה גשם. גשם שוטף. אמרתי, טוב, נחכה כמה דקות עד שיבוא אנשים, לפחות הגשם יפסיק. בניו יורק אין כזה דבר. מתחיל גשם, 3 ימים רצוף. אין מה לחכות. פה 20 דקות רק סיבוב, מפסיק. אז פתאום בא איזה אחד, איך שראיתי את הצד הראשון שלו. צעד הראשון, היה לו כזה הוד על הראש של מהגשם. איך שראיתי את הצעד הראשון שלו, אמרתי, או משוגע או נרקומן. בסוף יצא שניהם. בא לי לדלת, דופק לי, עכשיו גשם שוטף. מה, אני עכשיו אפתח את האוטו, כל הגשם ייפול עליי. מה עושה? עושה לי ככה. רוצה סיגר, אני לא מאשם. אני אומר לו, לא, לא מאשם. מתחיל לכתוב לי על החלון. עכשיו יורד גשם שוטף, עושה לי פרצופים. גם נרקומן, גם משוגע. הוא מעדיף שהבן שלו יהיה ככה, העיקר שלו יהיה בן תורה, כיפה, ציצית, עניבה, חוזר מהישיבה, מלא בחוכמה, דרך ארץ. הבנתם? כי הוא לא יודע מה זה. לכן אתה אל תתווכח עם החברים שלך. תגיד לחברים שלך, אתם מדברים, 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 אתם בכלל לא יודעים מה זה דת. הנה לכם דיסק, תורה ומדע, תראו את הדיסק, אחרי זה נראה מה יש לכם להגיד. לסקרן אותם. תגיד להם, אחרי שאתם תראו את הדיסק, אתם תהיו יותר דתי ממני. ואז מתוך סקרנות, הם יגידו, מה יש כבר בדיסק הזה שהוא כל כך בטוח? והם פתאום, תעוררו. ככה צריכים, היום צריכים לתת דיסקים, לא צריכים להתווכח עם אנשים. חבל על הוויכוחים, חבל על הזמן. גם הוויכוחים האלה זה עניינים של אגו, גם אם הוא יודע שאתה צודק, הרי הוא לא יודע. הרב, איזה נושא של דיסק? להתחיל עם החילונים, תמיד תורה ומדע. 4 שעות סרט, הנה יש לכם פה. יש את זה גם באתר שלי. חלק ראשון מוכיח את ההבדל בין יהדות לשאר ה-80,000 דתות וכתות בעולם. ומראה שמעמד הר סיני, מוכיח שמעמד הר סיני באמת היה. שהיה מאורע כזה שמיליוני יהודים שמרו את הקדוש ברוך הוא נותן תורה, שמרו את קולו של בורא עולם. דבר שלא היה מעולם קודם ולא היה מעולם אחר כך. החלק השני של הסרט מראה שהתורה שבכתב והתורה שבעל פה יש בה אינפורמציה
שרק בורא העולמות יכול היה לדעת. בני אדם לא יכולים היו לדעת כזו אינפורמציה. אין, אפילו היום בעולם המדע שרק מגלים את זה, עדיין יש עוד המון שלא גילינו, ורואים שהכל כבר היה כתוב בתורה. אדם לפני 3,300 שנה לא היה לו מושג במספר הכוכבים, חידוש הירח, מה יש באוקיינוסים, לא כל חוכמות הטבע, מי יכול היה לדעת שלעצים יש רגשות? היום כבר גילו את זה, שלעצים יש רגשות, שקורטים עץ, אז העץ צורח. אבל זה כתוב בגמרא, שקורטים עץ, קולו הולך מצד אחד של העולם עד לצד השני. אז היום שהמדענים הרוסים פרסמו בפראבדה שלעצים יש רגשות, כל פעם שנותנים לגזר, חותכים אותו עם גרזן או עם סכין, נדלקת נורה. רואים שהוא צורח, הוא יוצר אנרגיה. רק מה, הוא צורח בתדר שהאוזן של אדם לא שומעת. כי אם אדם היה שומע, אף אחד לא היה אוכל ואף אחד לא היה קורט עצים ולא היה לנו איפה לגור. איפה נגור? צריכים עצים, צריכים אבנים. אז ממילא אם היינו רואים שהדומם יש לו רגשות ויש בו תנועה של מולק, של אטומים בתוך החומר וכולי, כל הדברים האלה, אז האדם היה חס על העץ, לא היה קורט עצים. לא היה לנו שולחנות, לא היה לנו כיסאות. השם לא רצה ככה. מה עשה השם? עשה שאנחנו לא נוכל לשמוע. אני אתן לכם דוגמה. פעם המציאו מכשיר קטן, $20 באמריקה. מכשיר נראה כזה כמו רדיו קטן. אתה מחבר אותו לחשמל, אין לך יותר לעולם. לא יתושים, לא זבובים, לא פרפרים, שום דבר. מה יש במכשיר הזה? יש לו כפתור אדום, דמו זה נקרא. אם אתה לוחץ על הכפתור האדום, אתה שומע שריקה חדה, היא קוראת לך את אור התוף. אי אפשר להחזיק מעמד, אחרי שנייה אתה עוזב את היד, אתה לא יכול לשמוע את זה. זה ממש כאילו חודר לך לתוך המוח. מה זה הלחצן הזה? הלחצן הזה מראה לך מה היתושים עכשיו שומעים. למה הם לא מתקרבים אליך לבית? איך שהם מתקרבים, הם שומעים את זה, הם לא יכולים לעמוד בזה, אז הם בורחים. פלא פלאים. שזה גם פה היום. כן, אז זה דבר ישן, זה כבר לפני הרבה שנים יש את זה. אבל מה הנקודה? שאתם רואים שהאוזניים של בעלי החיים, הם עובדים בתדירות שונה משל בני האדם. אצל בני האדם יש תדר מסוים, לכן אנחנו שומעים מה שהשם רוצה שנשמע. בעלי חיים, למשל, כמה פעמים קרה שכלב פתאום קפץ בבית, שקט, דממה, פתאום הכלב עושה ככה, והוא הולך לפינה וככה מיילל ובוכה ומפוחד. א', הוא רואה דברים שאנחנו לא רואים, כי התדר של העין שלו שונה. כמו שלפעמים מצלמות ומצלמות וידאו קולטות רוחות של אנשים שנפטרו. בהרצאה שלי תראו תמונות בחיים אחר המוות. אנשים שצילמו תמונות ורואים מישהו מת את הרוח שלו ברקע של התמונה. אתם יודעים, אני הייתי במיאמי לפני שנה. נתתי דרשה וסיפרתי את זה. איך שסיפרתי את זה, בעל הבית קפץ. אומר לי, לא תאמין איזה תמונות יש לי פה. הוא יושב בתוך מיניוון עם הבן שלו הקטן וצילמו סלפי. צילמו סלפי. כל התמונות, אישה זקנה בת 80 בערך, רואים את כל הקמטים של הפנים שלה, את העיניים, הכל, את השיער. אישה זקנה. אמרתי לו, מי זו האישה? אומר, סבתא שלי. אני אומר לו, איפה צילמת את התמונה? אומר, רק אני והבן שלי בתוך האוטו. צילמנו תמונות, אנחנו לא ראינו אותה. אבל שצילמנו, המצלמה קלטה אותה בתוך התמונה. זאת אומרת, העין של המצלמה ראתה את הרוח. בן אדם לא רואה רוחות. יש דוגמאות לזה בלי סוף, לדברים האלה. ואז ממילא רואים שאנחנו, יש דברים שאנחנו לא רואים, לא שומעים, אבל בעלי החיים כן רואים ושומעים. רואים ושומעים. אבל אנחנו, יש לנו בחירה. הקדוש ברוך הוא לא רצה שנרוץ לישיבות מאילוץ. הוא מעדיף שנלך לישיבות ללמוד תורה מבחירה, לא מפחד. אם עכשיו היינו שומעים קולות שהעולם עוד 10 דקות יחרב, מי לא היה עושה תשובה? חוץ מכמה שמאלנים, שהם רוצים למות גאים, שמאלנים גאים, כמו המשורר הזה שכתב לבן שלו, תיזהר לו להגיד עליי קדיש. כמה הוא אוכל עכשיו את הלב על זה, על המשפט הזה שהוא כתב, שלא יגידו עליו קדיש, הוא אמר. לא יודע אם קדיש היה עוזר לאחד כזה כל כך, אבל אם כבר יש משהו שיכול היה לעזור לו, זה הקדיש, היו אומרים עליו.
הוא כבר דאג לזה לכתוב שלא יגידו עליו קדיש. הבנתם? עד כדי כך הוא שונא את הדת. הוא אפילו לא יודע מה זה הדת. אין אחד בעולם שמכיר את הדת ושונא אותה. אין כזה דבר. כל מי ששונא את הדת, אין לו גרם של ידע בדת. אני מוכן לעשות לכם ניסיון, והנה זה מוקלט. תביאו את הכופר הכי גדול, שונא דתיים, שונא דת, שונא השם, שונא כל דבר דתי. תביאו אותו אליי לאימות. אני אוכיח לכם שמעולם הוא לא קרא את התורה אפילו פעם אחת בחייו. אני מוכן להתחייב על זה, הנה, מול אהרון הקודש. שלעולם לא היה כופר אחד שלמד את התורה לפחות פעם אחת מאלף עד תף. עכשיו, לפני כמה חודשים היה לי עימות עם מעצב אופנה מפורסם באמריקה. ברמי קוראים לו. יש לו המון חנויות לבגדי נשים. הוא מעצב, איך אומרים? פלייבוי. מפורסם בכל אמריקה. הביאו אותו אליי לאימות, כי הגאון הזה שונא דת. אז אמרו לי, אתה מוכן להתעמת איתו? הוא עושה נזק גדול. כי הרבה אנשים מהקהילה, הוא גר במקום של כל המיליונרים שם בגרייט נק. הוא אומר, הרבה מהנוער פה מושפע לרעה ממנו. רואים שהוא מצליח וזה, והוא מדבר והוא מבין במדע. אתה מוכן להתעמת איתו? אמרתי, כן. מה השטן לא עשה שאני לא אגיע לאימות הזה באותו יום? אתם לא מבינים מה עברתי עד שהגעתי לשם. בדיוק זה בתקופה שמנהטן מפוצצת באנשים עם הכדור המטופש הזה שלהם שיורד שם בטיים סקואר. כל הרחובות פקוקים, נסיעה של שעה לקחה 3 שעות. אי אפשר להגיע למקום. כל בלוק 20 דקות. אין שוטרים בכל מקום, מיליוני אנשים ברחובות. מי שהיה במנהטן יודע על מה אני מדבר. אלכס, אתה יודע מה הולך שם באמצע דצמבר. אז אני לא יכול עכשיו לנסוע עם המכונית, לא יכול לזוז. אני אומר, עכשיו הוא יגיד, הכופר הזה, שאני לא באתי, פחדתי. רק מהמחשבה קיבלתי כוח. הכניתי את האוטו באיזה חניון רחוק, רצתי איזה 1.5 קילומטר עם הדברים ביד, עם המחשב, עם המצלמה. רצתי ואני כבר לא בכושר. רק אז הבנתי כמה אני לא בכושר. אבל מה, רק המחשבה שהכופר הזה ילך עם חיוך ככה ויגיד, הנה הרב לא הופיע לאימות, נתנה לי כוחות. עכשיו זה לא קל לרוץ שם, כי אתה צריך לרוץ בין האנשים. באים לך גל של מיליון איש. מיליון, מיליון! לא סתם אני אומר מיליון. ממש מיליון. מיליון איש הולכים. אתה לא יכול, אתה צריך לרוץ ביניהם. זה אבא עם בן, זה מחזיק לחברה שלו את היד. אתה צריך ימינה ושמאלה, והמצלמה קופצת, והעמוד. ואז קיצור, עד שהגעתי, הנשמה יצאה לי. אולי רבע שעה עד שחזרה לי הנשימה. ואז התעמדתי איתו, 2.5 שעות אימות. בסוף שאלתי אותו, תגיד, ראיתי שהוא... לנעל שלי יש יותר שכל ממנו, סליחה על הביטוי. אמרתי לו, תגיד, אני אשאל אותך שאלה, אתה פעם קראת את התורה מההתחלה עד הסוף, פעם אחת לפחות בחיים, כדי להבין רק את הפירוש המילולי של התורה? אומר לי, קראתי קטעים מהתורה. אמרתי לו, לא קטעים, את כל התורה, מאלף עד תף, בהסבר הכי פשוט, בלי הסודות, בלי הגימטריות, בלי הקבלה, בלי תורה שבעל פה, בלי הפרשנים, רק את הפירוש המילולי. מאלף עד תף, קראת פעם אחת? אומר לי, אני חייב להודות שלא. אמרתי לו, איך אתה מעז לבוא להתעמת עם איש דת, שאתה בכלל לא התכוננת ואתה אפילו לא יודע על מה מדובר? איך אתה כותל ספר שמעולם לא קראת? יש טיפשות יותר גדולה מזאת? שאלתי אותו. אין אחד כזה. יש אחד שטוען שהיה ראש ישיבה, יש אחד שטוען שהיה ראש ישיבה, שהשכן שלו העיד בפניי שהוא נוכל שקרן, הוא אף פעם לא היה ראש ישיבה, הוא סך הכל היה בכולל. הוא למד שמה, יום אחד הוא החליט לפרוק עול, ואז התחיל ללכלך ולדבר. עכשיו אני אגיד לך משהו. שמעי טוב, אותו אחד, אני ראיתי מה הוא מספר לאנשים כדי להוריד אותם מהדרך. כל מה שהוא מספר, הכל, דבר, דבר, דבר. באיזשהו שלב כבר התייאשתי ממנו, כי ראיתי שהוא נוכל מדופלם. הכל שקרים, מניפולציה וסילופים. למשל, הוא אומר לאנשים, כתוב שכל מה שיש לו קסקסים בים, יש לו סנפירים. הוא מראה איזה נחש כזה בים, שגם הוא זוחל על היבשה, עם רגליים גם.
אומר, הנה, תראו, יש לו קסקסים, ואין לו סנפירים. יש לו זנב. אז מה? אתם רואים שהרבנים מדברים שטויות? אבל כל טיפש היום יודע שאין נחש שאין לו בגוף קסקסים. כל נחש יש לו באור קסקסים, לא על הקסקסים האלה התורה דיברה. מה? התורה דיברה על הקסקסים שבדגים, שאתה מגרד אותם, הם נושרים, העגולים, הדקים, אתה מגרד אותם, הקסקסים נושרים, מנקים את הקסקסים. כל יצור בים שחי רק במים, לא זוכה ליבשה ונושם. או איזה תנין כזה שהולך ביבשה, לא. מישהו שדגים או יצורים או כל מה שיש, חיים רק במים, ויש להם קסקסים שמגרדים, אם מצאת כזה יצור, תמיד, תמיד, תמיד יהיה בו סנפירים. הבטחה של בורא עולם. זה אחד לא יכול לערער על זה, אבל הוא מסלף. אומר, הנה, תראו לכם את הסוג הזה של הנחש. מוצא איזה נחש גם, שאף אחד בחיים לא שמע את השם שלו. שומעים אם בכלל הוא קיים, יכול להיות שגם אין בכלל נחש כזה, אבל לא משנה, זה לא משנה גם אם יש. ומסלף. עכשיו, אני אתן לך דוגמה נוספת. הוא מביא ראיות של דברים שכתובים בגמרא, שהחכמים אומרים שזה מה, שהם, מה שהיה בטבע, והוא אומר, הנה, היום זה לא ככה בטבע. מה הטעות שלו? הוא לא טועה, הוא יודע שהוא משקר. מה הטעות של הקהל שנופל בפח שלו? הגמרא בעצמה אמרה שכל הזמן הטבע משתנה. כל גדולי ישראל בכל הדורות כתבו את זה בספרים, השתנו הטבעים. מה שהיה בן אדם זה לא מה שבן אדם היום. הגמרא שואלת, רואה שיש לו חמישה כבשים שם וחמישה כבשים שם, וצריכים לצרף אותם כדי לתת מעשר, אחד מהם תרומה. האם אפשר לצרף את החמישה ואת החמישה, או צריכים שבכל קבוצה יהיה עשרה? אומרת הגמרא, אפשר לצרף אותם בתנאי שהרואה יכול לראות את שני הקבוצות בו זמנית. אם הוא עומד פה, הוא רואה קבוצה אחת והוא רואה את הקבוצה השנייה, זה נחשב שהם במקום אחד. שואלת הגמרא, עד איזה מרחק זה? הגמרא אומרת 18 מילין. זה בערך כמו מכאן עד בת ים כמעט. בן אדם יכול לראות, עכשיו לעמוד פה בהרצליה פיתוח ולראות בלי משקפת. לעמוד ולראות אנשים מרחק של 20 קילומטר כמעט. יש מישהו בעולם שיכול לראות כזה דבר? אז בזמנם אנשים היה להם כוח ראייה שאין אותם היום. נחלשו התוואים של הבני אדם, נחלשו. בזמנם בן אדם היה צם משבת לשבת. שישה ימים לא אוכל ולא שותה, וחי ומתפקד ועובד ולומד. יש אחד שיכול היום לא לאכול שבוע? מי יכול לא לאכול משישי לשישי? אומר, צומו עליי שלושת ימים. צומו עליי שלושת ימים, בדיוק. היום בן אדם צם יום אחד, איך שנגמר יום כיפור, הוא חצי מעולף. תגיד לו לצום עוד יום, יראה לעצמו בראש. אז הטבעים משתנים. אותו דבר, למשל, הגמרא אומרת, פרה יולדת לשלוש שנים. והיום רואים שזה תשעה חודשים בממוצע. אז אני אשאל אתכם שאלה, בואו נהיה אמיתיים, אנחנו מחפשים את האמת, לא מחפשים לבלף. חכמים, כולם היה להם פרות, לא היה תנובה, שאתה בא לחנות ומעביר את הכרטיס אשראי והגבינה מוכנה. כל אחד היה לו כבשים, היה לו פרות, כולם היו חקלאים. כל יהודי היה גם חקלאי וגם מגדל כבשים ופרות, גם רואה. כי מאיפה מביאים את הבשר ואת האוכל? מהכבשים. תרנגולים בשביל הביצים, כבשים בשביל החלב וגם כן הפרות, ובשר. זה יש לך את כל מה שאתה צריך. אתה מגדל קצת מלפפונים, קצת חיטה, עושה קצת לחם, הכל הומד, הכל בבית. אז הם הכירו פרות הרבה יותר מאיתנו. אם הם אומרים לך שבזמנם פרה ילדה שלוש שנים בממוצע, ככה היה הטבע. זה שהיום השתנה הטבע ופרה יולדת אחרת. עכשיו, מה אתה חושב? שהחכמים ישבו והמציאו דברים? מה, הם לא רואים פרה מול העיניים? מה, הם לא יודעים? הרי יש לו פרה, הפרה שלו עכשיו היא בהיריון. שלוש שנים, או כל מיני דברים שכתובים בתלמוד. נחש מתעבר לשבע שנים, והיום הנחשים משריצים פחות. אז השתנו הצבעים, הטבע כל הזמן משתנה. יש חיות שכבר נכחדו מן העולם, יש חיות שנוצרו בעולם. זה גשם? כן. הנה, השתנו הטבעים, גם בארץ פתאום יש גשם. כימות משיח. שומעים? אז עכשיו ככה. יש ארבע חיות שהתורה אומרת שהן יוצרות דופן, שיש להם סימן כשרות אחד.
כל החיות יש להם או שני סימני כשרות או כלום. התורה אומרת יש ארבע מרמות שיכולות להפיל אותך בפח. יש להם רק סימן כשרות אחד, והסימן כשרות הזה עלול להפיל אותך בפח. מהו? או שהם מפריסי פרסה או שהם מעלי גרה. אל תיפול בפח. אז למשל אומרים לך הגמל, מה הגמל? הוא מפריס פרסה ואינו מעלה גרה. חזיר, הפוך, גמל הפוך, כן. החזיר, יש לו פרסה, אבל אינו מעלה גרה. והשפן והארנבת מעלות גרה ואינה מפריסות פרסה. באים הכופרים, אומרים היום, רגע, רגע, מה? אני יש לי שפן, הוא לא מעלה גרה. נכון, הפה שלו כל הזמן זז ככה. אבל זה טעות, הוא לא מעלה גרה. אז אני אשאל אתכם שאלה. נגיד שאותו אחד כופר, הוא רוצה לשכנע את החילונים שמי שכתב את התורה זה בן אדם, לא הקדוש ברוך הוא. הרי זה מטרתו, נכון? אם תוכיח שבן אדם כתב את התורה, ממילא אתה פטור מן הדת. אני אשאל אתכם שאלה. בן אדם שרצה לכתוב כזה דבר, מה הוא צריך היה לעשות? הוא מסתכל על שפן ועל ארנבת, והוא רואה אם הם מעלות גרה או לא, מה? לא צריך להיות אלוקים בשביל זה, זה בן אדם גם יודע. אתה מסתכל עכשיו על השפן, פותח לו את הפה, רואה אם הוא מעלה גרה או לא. אז מה אתה כותב בספר שהוא מעלה גרה אם הוא באמת לא מעלה גרה? התשובה לכך, מה זה מעלה גרה? הטעות שלהם שהם חושבים שמעלה גרה הכוונה מעלה מה שבגרון. זה לא נכון, גרה וגרון זה שני מילים שונות. זה הטעות, פה מתחילה הטעות. מעלה גרה זה הכוונה מעלה את מה שגר בתוכה. יש לה עכשיו כבר אוכל שגר בתוכה כבר, מלשון גר, לגור. יש אוכל שגר בתוך הבטן, חנה כבר, זהו, הוא חונה בתוך הבטן. עכשיו אתה פולט אותו בכל צורה שהיא, ואוכל אותו מחדש. זה מעלה גרה. עכשיו השפן והארנבת מה עושים? פולטים מפי הטבעת ואוכלים את הגללים שלהם. מה שהם פולטים, הם סובבים את הפה שלהם, אוכלים, ובגלל זה גם כל הזמן הפה שלהם בתנועה. זאת אומרת, הפרה היא מעלה גרה דרך הגרון, והשפן והארנבת בצורה אחרת. חוץ מזה, גם אם זה לא היה ככה, תמיד אפשר היה לטעון שהשפן והארנבת גם השתנה הטבע שלהם, כי יש הרבה חיות אחרות שכן השתנה הטבע שלהם. זאת אומרת, גם זה לא היה ראיה נגד התורה. גם אם הם לא היו מעלות גרה בצורה שאמרתי, עדיין אין לך ראיה שיש טעות בתורה, כי זאת שהתורה ניתנה, אולי הם כן היו מעלות גרה בצורה כזאת נגד מהגרון. אבל כשיש טעות זה בהגברה, אבל בתורה לא היה זה מה שהשתנה בתורה. יש הרבה דברים שכתובים בתורה שהשתנה הטבע בהם. הרבה דברים. משה היה 5 מטר גובה. אתה מכיר בן אדם שהוא 5 מטר גובה? היו בחברון 3 ענקים ענקיים, אתה יודע, בגודל של בניין הם היו. יש היום אנשים בגודל של בניין? יש, מה זה באו בני האלוהים ולקחו להם נשים? באו מלאכים או שדים, לא יודעים בדיוק מה זה, לקחו להם נשים והולידו מהם כל מיני שדים בעולם. יש היום כאלה דברים? גם כן אין. יש הרבה דברים שהיו בזמן התורה, בזמן יציאת מצרים, שאין אותם היום בעולם. והעולם השתנה, והעולם כל הזמן משתנה, וזה לא סתירה לכלום. להפך, נראה את אותם כופרים עונים על אלפי ראיות שיש בתורה ובתלמוד שמוכיחות בלי שום צל של ספק שתורת ישראל לא יכולה הייתה להיכתב על ידי אדם בשר ודם. אדם לעולם לא היה יכול לדעת את חידוש הירח כל חודש בכל המחזורים. איך הוא ידע? מה, יש לו נסח, חלליות, מחשבים בגודל של בניין לחשב חישובים? איך הוא ידע? כתוב בגמרא, זה גמרא, זה תורה שבעל פה. אין חידושה של לבנה, לבנה זה הירח, פחותה מ-29 יום ומחצה ושני שלישי שעה ו-73 חלקים. חשבון, החידוש של הירח הוא בערך כל חודש. מה זה החודש הזה? צריכים לדעת על אלפית השנייה. על אלפית השנייה, מה המחזור המינימלי של הירח כדי שנדע שלעולם לא נכריז ראש חודש ביהדות לפני הזמן. חייבים לדעת, כי אם אתה תגיד דוגמה, אם ראש חודש נופל על 5.01 היום, והשקיעה היא ב-5.02,
נמצא שהיום נהיה ראש חודש. אבל אם אתה תטעה בדקה, מחר ראש חודש. אז מה זה חשוב אם היום הוא מחר ראש חודש? כולם יאכלו ביום כיפור, בטעות. אם תגיד שהיום ראש חודש, יום כיפור זה 10 ימים מהיום. אם תגיד שמחר ראש חודש, יום כיפור זה 11 יום מהיום. נמצא שכולם יאכלו בכיפור ויצומו יום אחרי או יום לפני. ויאכלו חמץ בפסח. ויאכלו חמץ בפסח. זאת אומרת, זה מידע שהוא קריטי עבור היהדות. קריטי. לדעת את חידוש הירח בכל חודש וחודש, בכל דור ודור. אז הגמרא, זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו בהר סיני, כי חייבים לדעת את זה. הוא אמר, אין חידושה של לבנה. החידוש של הירח אף פעם לא יהיה פחות מ-29 יום. כולם יודעים מה זה 29 יום. 24 שעות ביום, 29 ימים, יודעים. והוא מחצה. מחצה זה 12 שעות. כמה זה חצי יום? יום זה 24 שעות, חצי יום זה 12 שעות. ושני שלישי השעה זה 40 דקות. ו-73 חלקים, כל חלק, לפי חשבון שעושים, מחלקים את הדקה ל-1,080, מכנה משותף, זה יוצא 3 שניות. 73 חלקים כפול 3 שניות, זה יוצא לנו 216 שניות. 216 שניות לחלק ל-60, כמה זה? 3 דקות ו-36 שניות. זאת אומרת, החידוש של הלבנה לעולם לא יהיה 29 יום, 12 שעות, 43 דקות ו-36 שניות. אף פעם לא יהיה פחות מזה. החשבון בגמרא 29.530590. זה החשבון. זה אך ורק בורא עולם יכול היה לכתוב. מי שמתווכח נגד זה, אין טיפש יותר ממנו מכדור הארץ, שבכלל הוא מעיז להתווכח. אין לאף אדם, גם היום, אדם בודד לא יכול לכתוב כזה דבר. אבל הקל וחומר לפני 3,300 שנה לא היה אפילו מחשב כיס. מה היה לוויינים לצלם את כל הזוויות, את כל החישובים? לא היה את מה שיש היום. זה דברים שכתובים לך בתלמוד, ומה אתה רואה מזה? שזה רק בורא עולם יכול היה לכתוב. יש על זה אין סוף ראיות. עכשיו אני אגיד לכם עוד משהו ובזה נסיים. היום דיברתי בישיבה של הרב חיים רבי בחולון לאנשים שהם כבר אברכים של תורה ברמה קצת שונה מפה. אז דיברתי שם והסברתי להם מה זה מה שטוענים הכופרים שכביכול יש טעויות בתלמוד. מה זה הטענות האלה? אז אני רוצה שתבינו גם אתם. בתלמוד יש 3 קטגוריות. 3 מחלקות. מחלקה ראשונה, דברים שבורא עולם נתן לנו בהר סיני שקשורים לתורה ולהלכה. למשל, סנפיר וקסקסת. חייבים לדעת מה כשר, מה לא כשר. חידוש הירח. מספר הכוכבים בעולם. חייבים לדעת. למה? זה דברים שהם פסוקים בתורה. לכן צריכים לדעת הסודות האלה. החלק השני בתלמוד הוא היסטוריה, מאורעות הזמן, כל מיני גזרות שצריכים לצום, ומה קרה בחנוכה, ומה קרה עם הרומאים, וחורבן בית המקדש, ומה היה בארץ, וכל מיני דברים שהצדיקים עשו, זה לא קיבלנו בהר סיני. סיפורים על חייו של רבי שמעון בר יוחאי, קיבלנו את זה בהר סיני. סיפורים על רבי עקיבא, קיבלנו את זה בהר סיני. מה פתאום? זה דברים שקרו לפני 2000 שנה, והחכמים הוסיפו את זה לתלמוד. זה לא חלק מהתורה, זה בא ללמד דרך ארץ, זה בא ללמד מוסר, איך אנשים חיים היום מתנהגים, איזה גדולים הם היו, בסדר, זה בא ללמד. אבל זה לא קיבלנו בהר סיני. והחלק השלישי זה חוכמות חיצוניות. מה פירוש? רפואה, מדע, מה שהיה מקובל בעולם באותו זמן. מאיפה ידעו את זה? חלק מחקירות אישיות, לא קיבלנו את זה בהר סיני, לא קיבלנו את זה בתורה. מה שקיבלנו, אנחנו רואים שאין בזה שום טעות. מה שהיוונים טענו, למשל היוונים אמרו, כדור הארץ, השמש מסתובבת סביב כדור הארץ. היום רואים שזה הפוך. כדור הארץ מסתובב סביב השמש.
החכמים האמינו ליוונים, כי זה לא כתוב בתורה מה מסתובב סביב מה. כי אין נפקמינה, זה לא נוגע להלכה, מה אכפת לי מה מסתובב סביב מה. אני יודע שביום אני מניח תפילין, ביום מותר לי לעשות ברית מילה, בלילה אסור לי, זה מה שאני יודע, מה אכפת לי מה מסתובב סביב מה. אכפת לי מה גורם יום, מה גורם לילה, זה לא צריך לעניין אותי. אני רק יודע, מה, זה מותר ביום, זה אסור ביום, זה מותר בלילה, זה אסור בלילה, זהו. איך זה נוצר לילה ויום, זה לא ענייני. העיקר אמרו לי מה לעשות. אז זה לא כתוב בתורה, אז היוונים שברו את הראש. מה מסתובב סביב מה? השמש סביב כדור הארץ או כדור הארץ סביב השמש? אז היוונים הייתה להם סברה הגיונית, מה הם אמרו? מה משמש את מה? כדור הארץ משמש את השמש או השמש משמשת את, את כדור הארץ? השמש משמשת את כדור הארץ. אז אמרו היוונים, מי מסתובב סביב מי? משרת סביב המלך או המלך סביב המשרת? המשרת סביב המלך. כיוון שהשמש משרתת של כדור הארץ, אז טבעי לחשוב שהיא מסתובבת סביב כדור הארץ. פעם היא נותנת אור פה, פעם שם, לאט לאט. סברה מאוד פיקחית, אבל במציאות היא התבררה כלא נכונה. אז זה שהחכמים האמינו ליוונים, והיום התברר שהיוונים טעו, זה אומר שיש טעות בתורה? אם רב היום יכתוב ספר, והוא יצטט בספר איזה מחקר של פרופסור באוניברסיטה בענייני רפואה, שהרב הזה מדובר אם מותר לתרום כליה או אסור לתרום כליה. והרב הזה אומר, ככה, הפרופסור כך וכך, לימד אותו שכליה באופן כזה אפשר, באופן כזה אי אפשר, והוא כותב את זה בספר. ואחרי 50 שנה יגלו שהוא טעה, אותו פרופסור. אז יבוא ויגידו, הנה, תראה, יש טעויות בתורה. אתה רואה, הרב כתב, וזה לא נכון. אתה רואה שזה לא נכון, היום אנחנו יודעים שזה לא נכון. זה הם חשבו פעם, הרב לא טעה שום דבר. הרב בא לפרופסור לרפואה, תגיד לי מה מקובל היום בעולם. ולפי זה אני צריך לענות תשובות לאנשים, שואלים אותי לעשות ניתוח, לא. אני אין לי ידע רפואי, אני יש לי ידע תורני. אני צריך את הידע הרפואי שלך, כמו בעל ואישה. אתה נתת לי את הידע הרפואי, אני יש לי את הידע התורני, עכשיו אני עונה פסק הלכה. אבל אם אתה תיתן לי ידע רפואי לא נכון, אז אני אתן פסק הלכה שהחולה ימות. מי השם, אני או אתה? מי השם, הרב או הרופא? הרופא השם. גם הרופא לא השם. הרופא גם חושב שזה האמת. ככה יתברר לו במחקרים שלו. עוד 100 שנה יבוא מישהו ויוכיח שהוא טעה. אולי יהיה לו כלים יותר חדים. טוב, אנחנו מסיימים. בוא ניתן עוד זמן לאיזו שאלה אחרונה. אם יש לכם עוד איזו שאלה. אם לא, אני צריך לרוץ. יש לי כאן עוד הרצאה בהרצליה בעיר. יש כאן, ברוך השם, אין שאלות. תודה רבה, הייתה הזדמנות מאוד נחמדה לבוא ולדבר פה בפניכם. בעזרת השם, קחו.